בבקשה. היום יום ראשון חבב בשבט תשע"ה, 15 בפברואר 2015. שמי משה שיקלר, מראיין צלם אייל זית. אנחנו מראיינים את דוקטור קופרמן אהרון, יליד תל אביב 1929. מר קופרמן קיבל את חינוכו בתל אביב, היה בגדנה, הצטרף לפלמ"ח, השתתף בקרבות במקומות שונים בארץ, היה בגדוד השלישי של הפלמ"ח, עבר הכשרה בקיבוץ דפנה, השתחרר מצה"ל ב-1949, היה בין מייסדי קיבוץ עירון. שלום, דוקטור קופרמן. שלום וברכה, משה. ברשותך, אנחנו נתחיל את השיחה שלנו מהבית, מההורים שלך, שורשים, מהייתה המשפחה, על חוויות שלך מילדות, מחוויות בית ספר, סביבה, חוויות מהמשפחה, אבל אולי בראשית, אנא תאמר את שמות הוריך, אחים אחיות. בבקשה, דוקטור קופרמן. טוב, אז אני אתחיל עם שמות הוריי. אבי שמו היה שלמה, ואימי שרה. אם אתה רוצה, אני יכול להמשיך לספר עליהם יותר. ודאי, אני מבקש לספר מכאן הם עלו, על המשפחה שלהם, מתי הם עלו, על קליטתם בארץ. אז בבקשה, מכאן הוריך. טוב, אז אני אתחיל עם האבא שלי, מפני שהוא בא ממשפחה ציונית. הסבא שלי היה כבר ציוני. ואפילו הסבא של האבא שלי הגיע ארצה כבר ב-1871. והוא היה, הוא חי פה רק שנה וחצי והוא מת בצפת. אבל הוא בא יחד עם נכדה שלו, והם היו בין מקימי יסוד המעלה. אבל כאמור, הסבא שלי כל הזמן תכנן לבוא לארץ מהעיירה שלו, והדוד שלי, האח הבכור של אבי, הגיע ארצה כבר ב-1913. בטרם מלחמת העולם הראשונה. נכון, והוא היה תלמיד בגימנסיה הרצליה ולמד יחד עם משה שרת. הם היו חברים עד סוף ימיהם. והוא היה גם בגדוד העברי. אפילו הוא היה, גם בן גוריון נדמה לי היה בגדוד העברי, אבל בן גוריון היה רב תוראי ודודי היה סמל. אבל מכל מקום, אבי בארצה ידע כבר עברית. עכשיו, המשפחה של אבי, הוא הגיע בשנת 1920. זאת אומרת, זה בגלל מלחמת העולם הראשונה, עיכבה אותם. כן. והם לא יכלו להגיע, אז הם גם היו תקופה מסוימת אפילו בטורקיה, במקום שנקרא קרת חדשה. הם התעכבו שם גם כן בגלל המלחמה. אבל הם הגיעו הנה ב-1920. האמא שלי, לעומת זאת, הגיעה ארצה ב-1927. הגיעה כבר מרוסיה הסובייטית. אבל היא הכירה את אבי מילדות, מפני שהאחות של האבא שלי
והאח הבכור של האמא שלי היו חברים. הם הכירו באודסה, כי הוא נסע לאודסה ללמוד. וגם אבא שלי הגיע לאודסה ללמוד, אז הוא הכיר שם את האמא שלי. אבל אחר כך דרכיהם נפרדו. הוא נסע אביך מבסרביה, נכון? זה מעיירה בשם בריצ'ן. נכון. אז הוא היה נוסע, או היה נהוג לנסוע לאודסה ללמוד. מה הוא למד שם? הוא למד רק תיכון. התיכון הוא למד באודסה. כן, חלק מהתיכון, לא את כולו אפילו, אבל חלק הוא למד באודסה, ומשם הוא מכיר את האמא שלי, כי הוא גר אצלה בבית. כן. כן, אז הם הכירו, שתי המשפחות הכירו כבר בגלל הבת, האחות הבכורה של אבא שלי והאח הבכור של האמא שלי. כלומר... רק סליחה שנייה, ברשותכם. תראה, אפשר בסיכום של בקשר למשפחה של אבא, שהיא הייתה משפחה ציונית. נכון. פרופר. נכון. והם עלו לארץ מטעמי, זאת אומרת, האבא עלה לארץ מטעמי ציונות גרידא. נכון. למרות שהרבה עלו לארץ מסיבות אנטישמיות, כל מיני דברים מהסוג הזה, הוא עלה כציוני. נכון. עכשיו... האמא לא הייתה ציונית. כן. היא אפילו הייתה קומוניסטית. כן. אבל העניין הוא שהמשפחה של האמא, למרות זה שהסבתא שלי הייתה בת של רב, אבל הסבא מצד האמא היה יותר מתבולל. והיה יהודי חופשי, אני קרוי על שמו דרך אגב. זאת אומרת, שמי אהרון זה על שם הסבא, שהיה אב של האמא שלי. כן. אבל הם היו משפחה גדולה עם כמה אחים ואחיות וכולם נשארו ברוסיה הסובייטית עד אחד, חוץ מאחי הבכור שבמלחמת העולם הראשונה נסע לבלגיה. אחיה. כן, הבכור. כן. נסע לבלגיה וכבר נשאר שם ובסוף התחתן ונשאר בבלגיה וגם במלחמת העולם השנייה. נשאר בבלגיה, אבל החביאו אותו. כן. הוא היה במסתור. כן, נכון, אבל... ואני הכרתי אותו אחר כך, אחרי המלחמה. אבל האמא שלי... משום מה, אם ככה עלתה לארץ, זה היו הרבה, באותם השנים... שעברו. הרבה נוער או יהודי היו קומוניסטים. אז משום מה היא עלתה לארץ? כן, היא עלתה בגלל אהבה נכזבת שלה ברוסיה. כן. ואז האמא שלה הציעה שהיא הזכירה לה את האבא שלי, היא הציעה לה שתבוא ארצה. להוציא אותה מה... אז הם התחילו להתכתב, ואז היא הגיעה באמת ארצה. כן. אבל היא, היה קשה לה מאוד להיקלט. בעיקר אני זוכר אותה כילד. כן. היא דיברה הרבה שנים. היא לא ידעה יידיש, למשל. כי היא אצלה בבית, לא דיברו יידיש. אבל היא למדה את זה בארץ. מאבא. מהסבתא. אבא בוודאי ידע יידיש. אבא בוודאי, אבל אני מדבר על המשפחה של האבא. שם דיברו יידיש, הסבא והסבתא שלי. אז היא למדה שם את היידיש, ובעברית למדה, היה קשה לה. אני יודע רק דבר אחד, שכילד, היא קראה את כל הספרים שהיו בספרייה הרוסית בתל אביב, הייתה ספרייה רוסית, היא קראה את כל הספרים שהיו בספרייה. היא הייתה
במובן מסוים, היא הספיקה לפני שהיא באה לגמור שנתיים בבית ספר לרפואה באודסה. אבל היא קטעה את הלימודים שלה. כן, באותם השנים שאנחנו מדברים ללימוד באוניברסיטה רפואה, זה קשה להשוות את זה בתור דוגמה להיום, לא ניתן להשוות את זה שבחורה באותם השנים לומדת באוניברסיטה רפואה, זה דבר לא שייך ליוצא מהכלל ולא לא לכלל. אבל בוא, דרך אגב, אתה בן יחיד? אני לא בן יחיד, יש לי אחות שהיא שמה? יותר צעירה ממני, שמה חווה, חווה מוסקוביץ' היום, ואין לה ילדים. אבל היא צעירה ממני בשש שנים, אז ככה שהקשר בינינו לא היה כל כך חזק, כי כשהיא הייתה בת 12, אני כבר עזבתי את הבית. אבל היא תמיד כמובן העריצה את זה שהייתי בפלמ"ח ואת כל הדברים האלה. אבל האמא שלי נטעה בי הרגשה לא נעימה לגבי הארץ. מפני שהיא תמיד חשבה שהארץ שלנו היא ארץ מזרחית ושלא לא מפותחת. ובהשוואה לאודסה, היא סיפרה לי על אודסה ניסים ונפלאות, כמה עיר יפה היא הייתה, ועל האופרה ועל כל הדברים שהיו שם. משהו יוצא דופן, תראה, הרבה מהסופרים שאנחנו מכירים, שאתה למדת, למשל ביאליק, הרי הוא, ביאליק עצמו, הוא מעיירה על יד אודסה. וכל אודסה זה היה גם חלק מעולמו, השירים שלו בשדרה, שהוא הולך באודסה, בשדרה עם העצים, עם שלכת, זה דברים שמי שקרא יודע שעיר מאוד מאוד יפה. אני גם יכול לומר לך בית אישי, שאני ביקרתי בעיר, כך שאני יודע... גם אני ביקרתי, אבל אני... אז אני יודע להזדהות גם, לא רק לשמוע, גם להזדהות. אבל הייתי בערים יותר מפוארות מאודסה. כן, תשמע. כשביקרתי זה רק בשנים האחרונות. אני מדבר על פריז, על לונדון, על... כן, זה משהו אחר, למה אומרים, זה לא... אבל אני... תראי, גם... יש לנו נימה אישית לגבי מקומות כמו אודסה, משום ששם אז יש לנו היסטוריה של, של יהודים. אז זה בוודאי שזה מבט, אני לא ביקרתי, או אני משער שגם אתה לא ביקרת באודסה, ולא הייתה לך ציפייה לראות עיר גדולה כמו לונדון, פריז, אני יודע, אמסטרדם או משהו כזה. אתה ידעת שאתה נוסע לאודסה. היות ואודסה, אני בהפסקה, אני אספר לך. אז בוא נחזור. שניהם, אני מניח, הגיעו לארץ. בחוסר כל, מבחינה חומרית. לא. לא? בכלל לא. לא? אז בוא תפרט. זה... טוב, ראשית כל, אני רק רוצה להוסיף על האמא שלי. כן. היא השתנתה במשך השנים, ולהפתעתי, אני לא הייתי בארץ מספר רב של שנים, הייתי בארצות הברית. כשחזרתי ארצה מארצות הברית, היא ידעה לקרוא עיתון בעברית. וכשעזבתי את הארץ, היא לא הייתה מסוגלת לקרוא. כן. עדיין עיתון. כן. אז זה שימח אותי מאוד, וגם היא הרגישה את עצמה ישראלית. כן. זאת אומרת, היא עבר בה שינוי. כן, השנים גם עשו את עצמה. בסדר. אבל חזרה אל האבא שלי. הסבא שלי היה יהודי עמיד כבר בסרביה. כן.
ואז הוא... הוא עסק במה? הוא עסק במסחר, בתבואה בעיקר, כן. אבל כשהוא בא ארצה, היות וזה היה התחלת עידן המכוניות, אז הוא החליט להביא אונייה שלמה, מלאה פחי בנזין, אביך? הסבא. הסבא שלך. הסבא. בזמנו שאתה... ב-1920. החליט להביא... לארץ הגיע אביך יחד עם המשפחה? עם כל המשפחה. כן? כן. היה לי בדייה שרק הוא הגיע. לא, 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 לא. עם משפחתו. הוא בא עם ההורים שלו ועם אחיו גם כן ועם אחותו. כן. עכשיו זה ברור, כן. כל המשפחה עלתה ארצה. אפילו יש לי תמונות שהעיירה נפרדה מהם, עשו להם חגיגה שלמה בכל העיירה, כשהם עזבו את בריצ'ון. בריצ'ון. טוב, אני לא יודע איך לבטא. בריצ'ון זה... אני יודע מאיפה זה, זה כמו טוטר, כמו... אז בקיצור, הם היו עמידים. ואומנם במשך השנים הוא איבד הרבה מהכסף בארץ, אבל הם קנו גם פרדס, ושאני זוכר כילד, הייתי נוסע לפתח תקווה לראות את הפרדס, ואחר כך הייתה לו בארץ משאבת דלק, גם כן בעצם אפילו אבי עוד ניהל את המשאבה הזאת. אבל אני זוכר שהיה להם בהתחלה, זה היה על יד יפו, ואחר כך היו מאורעות של 36. כן. גם 29. 29 נולדתי. אז זה אומנם בשנה שהיה... לא, תמיד אפשר גם לספר משהו בדיעבד, זאת אומרת. כן, אבל המאורעות שאני זוכר, זה היה מ-36. אנחנו נגיע לזה. אז... הם העבירו את המשאבה לתוך תל אביב, יותר פנימה, כי זה היה קרוב ל... זה היה ברחוב יפו תל אביב, קרוב למושבה הגרמנית. וזה היה על הגבול ממש של יפו. טוב, מה עוד היית רוצה לדעת על המשפחה? אז... דיברנו על האונייה עם הגלונים של דלק שהוא הביא. כן, אז מה שהוא עשה... הוא שם את זה במגרש, זה היה ברחוב המשביר בתל אביב, שזה רחוב מקביל לרחוב הרצל, זה קרוב מאוד לרחוב יפו תל אביב. כן. ומה שהיו קוראים אז, היה מין מרכז מסחרי לאזור ההוא. ושם היו פחי הבנזין, ואני כילד זוכר אותם, שם אותם בערימה, בתוך חצר גדולה. אחר כך בנו שם בניין, אבל לפני שהיה הבניין הזה, את פחי הבנזין שהיו שם. נוסף על כך, אני יודע, זה אני לא זוכר, שאבי היה נהג של אוטובוס, שהיה נוסע... עוד על גלגלים שלא היו טיירים, אלא דומים לגלגלים של עגלה. כן. שהוא היה נוסע מרחוב הרצל, פינת יפו תל אביב, לשעון ביפו. וזה היה אוטובוס אתה יודע, אנשים היו יושבים בשתי שורות, אחד מול השני ובאמצע עומדים. וזה היה 1920. כן. אז אחר כך הציעו לו גם להצטרף לחברה שאחר כך התחילה, אז קראו לה אז המעביר. כן. זה מה שאחר כך הפך להיות דן. אז, אבל הוא כבר היה בעסקים ועזב את זה. מתי הוריך התחתנו? 1927. למעשה, למען האמת, אני לא בן בכור. נולד לפניי מישהו אחר, שחי רק כמה שעות. כן. אז לכן אני לא נחשב,
לא נחשב לבן מכור בגלל זה, אבל... אז זהו, אני נולדתי ב-29, הוא נולד ב-28. כן, בוא, מפה מתחיל סיפורך האישי. כן. טוב, אז בוא, אם אני אשאל אותך, שאנחנו מביטים לאחור בשנים, עד איכן מגיע זיכרונך? אני אגיד לך, בדברים שאני פעם כתבתי על הזיכרונות שלי, כתבתי שנולדתי כשהייתי בן 3. משום שמגיל 3 אתה זוכר. כן, אבל לפני זה אני... גם מה שאני זוכר, אני לא בטוח שזה לגמרי שלי, מפני שהיו מדברים על זה במשפחה ומזכירים את זה כל הזמן. וזה הופנם. נכון, אבל יש לי זיכרונות מאוד... זאת אומרת, אני יודע שכשנולדתי, הם גרו בהתחלה על יד רחוב הרצל, מקום שנקרא סמטת, שכחתי כבר את שם הסמטה, אבל הם גרו שם בקומה שנייה, באיזה בית שעוד היה עשוי חמרה? לא חמרה, אבל... משהו שבארץ בונים אותו מאוד, שכחתי, על חוף הים, יש צבעים כאלה. קורקר. קורקר. זה היה בנוי לבני קורקר. ואחר כך הם עברו לרחוב לילינבלום. ושם הזיכרונות באמת שאני זוכר, כי שם גרה כל המשפחה. זה אומרת, היה בגיל? הייתי בערך... בין שנתיים ומשהו. אז אני לא... אבל אני התחלתי לזכור דברים מהבית הזה. זאת אומרת, ראשית כל, זה היה בית גדול. הם גרו בקומה הראשונה וגרו שם רק שתי משפחות בכל הבית. זה היה בין רחוב אלנבי לרחוב נחלת בנימין. אני נולדתי בנחלת בנימין, נחלת בנימין פינת לילינבלום, שהיה בית חולים שנקרא פוחובסקי, דוקטור פוחובסקי. אבל זה היה האזור, אולי אני אגיד ככה, הייתה לי הרגשה חזקה של בטיחות. הרגשתי את עצמי בטוח. לא פחדתי, וגם מבחינה זאת הייתי יותר הרפתקן ומוכן ללכת לבד אפילו. מה פר... בילדותך, אתה כן, אומר? כן, כן. כי הייתי מוקף אנשים אוהבים, כן. והדירה, להורים שלי היה חדר, וגרתי איתם בחדר. אחר כך דודי ודודתי גרו על יד חדר אחר. תראה, ולא ידעת משהו אחר לשבות. כן, ועוד דוד היה גם כשגר שם, שהיה יותר צעיר מאבא שלי. והוא אחר כך נפטר, אבל כמובן אני לא ידע, לי לא סיפרו דברים כאלה, אפילו בהמשך, כשסבתי אמימי הגיע גם כן ארצה מרוסיה הסובייטית, אבל כשהיא הגיעה ארצה, היא חייתה איזה שנתיים ואחר כך נפטרה מסרטן, אבל הם, ההורים שלי אמרו שהיא חזרה לרוסיה. ואני נורא נפגעתי כשאחת השכנות אמרה לי, על מה אתה מדבר? הלא היא מתה. אז נפגעתי שההורים לא אמרו לי את האמת. כן. זה מה שאני זוכר. אבל מה שרציתי לומר, הרגשתי את עצמי כל כך בטוח שאני לפעמים... הייתי בערך בסביבות גיל 4. ועזבתי את הבית לבד. והלכתי, ירדתי לרחוב, כי אני זוכר שהיינו ברחוב נחלת בנימין, קרוב מאוד לרחוב גרוזנברג. אני אז לא ידעתי שזה גרוזנברג, אבל ראיתי חנות צעצועים, ובחנות צעצועים היה אופנוע, סירה, ובן אדם יושב עליו. זה עשוי, זה תוצרת יפן, זה מה שאני
אחר כך אמרו לי, ואני רציתי את האופנוע הזה. אז החלטתי ללכת לקנות. אז איך אני הולך לקנות? אני ידעתי איפה החנות, הלכתי לבד, בביטחון רב, עברתי את כבישים, לא הרבה, רק בשדרות רוטשילד ואחד העם, הייתי צריך לחצות שני כבישים. וזה כל הזמן היה בצד המזרחי של רחוב נחלת בנימין. אז הגעתי קרוב לגוזן, באתי לחנות, נכנסתי פנימה, ואז שואלים אותי, ילד, מה? אמרתי, אתם רואים את זה, אני רוצה את זה. אז אמרו, אז הוא הוציא את זה והראה לי, אז הוא אומר, ואיפה אמא? אמרתי, אמא בבית. אבל הוא אומר, אבל איך נשלם? אז אמרתי, מה זה? הנה, נע כסף. עשיתי ככה, נע כסף, כי ככה בבית היו משחקים איתי, והיו אומרים לי, נע כסף, חשבתי שזה מספיק. אז הם... אז אמרתי, טוב, אני אלך, אני אגיד לאמא שלי. ויצאתי החוצה, וכשאני יוצא החוצה, אני רואה את אמי ודודתי הולכים ברחוב בוכות. ושהם ראו אותי, הם התנפלו עליי בחיבוקים ונשיקות דווקא, אבל אני לא הבנתי מה המאומה. על מה? אני הרגשתי בטוח. אז אני, מה שאני מנסה להגיד, זה תחושת הביטחון שהייתה לי. כן. בואו נאמר, אז אם כך, הזיכרונות של ילדות מהבית מתחילים בערך בגיל 4 מאותו בית ש... רגע, לא, אנחנו עברנו משם לרחוב אחר, ברחוב יפו תל אביב, פינת נחלת בנימין. משם הזיכרונות הילדות שלך? שם גם כן, עד גיל 5. הזיכרון שיש לי מהבית שם זה שני דברים שאני זוכר. אחד זה שהיות והייתי ילד שובב, היה שם חדר מדרגות שיש באמצע חור, כאילו היה מקום למעלית, אבל לא הייתה מעלית בבית. אבל אני כילד שובב הייתי מתחלק על המעקה והתחלתי מהגג. זה היה שלוש קומות על חנויות, למטה היו חנויות. אז סליחה, זה היה שתי קומות על חנויות והיה בגג גם כן גרו. אז אני במקרה נפלתי לכיוון לכיוון התחתית והצלחתי, זה היה עשוי מברזלים, אתה יודע, כמו בגדר, אז הצלחתי עם הרגליים שלי לתפוס את זה, אבל לא יכולתי להתרומם. אז קראתי, הייתה עוזרת בבית, אז קראתי בשם שלה. היא הייתה בחורה צעירה מאוד, הייתה אולי בת 14-15. ילדה. כן, אז היא באה, ואת זה אני זוכר, אז היא נבהלה נורא, אז היא ירדה למטה, לקומה הראשונה, ולקרקע, והחזיקה את הידיים ככה, והיא אמרה, תעזוב, אני אתפוס אותך. היא לעולם לא הייתה תופסת אותי, אבל אני אמרתי, אני לא מסכים. אז בסוף הסבתא שלי הגיעה והוציאה אותי משם. זה זיכרון מהמקום ההוא. כן, אבל בוא נדבר על בית שאתה כבר זוכר. אז זהו, אז היה לי עוד שלב אחד. אנחנו משם עברנו לרחוב שנקין. כן. שם הוריי גרו למעלה מ-30 שנה. נתחיל כן, אבל הגענו בשני מקומות שונים, זאת אומרת שנה אחת, זה, או שנתיים שהאחותי נולדה שם, זה היה בסוף רחוב שנקין, כמעט הבית האחרון ברחוב, רחוב שנקין נגמר ביהודה הלוי, ובתקופה ההיא יהודה הלוי לא היה בו כביש, גם שדרות רוטשילד נגמרו בשנקין. זאת אומרת, השדרות המשיכו, אבל כביש לא היה.
אלא זה הייתה דרך אפר, עד, עד איפה שאחר כך בנו את הבימה. הבימה גם עוד לא הייתה. זה, היו מגרשים שם, אבל זה הכל. כן. אז שם, אבל בשנקין, משם עברנו לשנקין יותר קרוב לשדרות רוטשילד, אז כמה בתים מערבה, זה היה בצד מזרח, יותר מערבה, ושם גרנו הרבה שנים. כן. אז משם אתה התחלת גם ללכת לגן. נכון, אז, אבל לא, אני עוד הלכתי לגן לפני זה, עוד כשגרתי בלילינבלום. כן. אבל הגן שאני הלכתי אליו היה ברחוב שדרות רוטשילד, פינת אלנבי. הוא היה שם מאחור, במקום שאחר כך היה תקופה מסוימת, טקסי אביב. אבל שמה, אני, הזיכרונות שלי מהגן ההוא, הם, שהייתי עליי... אז בואו נתחיל מפה. כן, פה כבר היה סיפור אחר. בבית הזה, איפה שגרתם, בבית השני, שעליו אתה התחלת לספר, זה היה בית משותף? לא, לא, לא. לא? לא. בית דירות. מה? בית דירות. בית דירות. כן. זה לא בית משותף. אני התכוונתי זה בתור מונח שזה... כן, כן. של בית דירות. בכמה חדרים גרתם אז? שלושה. שלושה חדרים. שלושה חדרים. אנחנו מדברים בראשית שנות השלושים. אנחנו היה... מדברים, אני אגיד לך בדיוק, שלושים וחמש, מ-35. כבר היו מים זורמים. סליחה, 36. כבר היו מים זורמים בבית. בוודאי. כן? היה הכל חוץ מה ש... אפילו שנתיים אחרי זה, היה לנו כבר מקרר חשמלי גם כן. כן? כן. טוב, זה לא... בגלל המצב הכלכלי של המשפחה. כן. אבל זה היה מצרך נדיר באותם אנשים. אתה... זה היה נדיר מפני שאני עוד זוכר אותי גם הולך להביא קרח. כן. בעיקר כשהיה עוצר שהמילים היו שמים, אבל סליחה, את המקרר החשמלי הוא היה כבר בשנות ה-40. תחילת כן. שנות ה-40. תאמר לי, מה הייתה שפת האם שלך? עברית. למרות... כן, אני דיברתי רק עברית. אני אגיד לך, הייתה לי גם השפעה, למשל, הייתה לי דוד, האחות של האבא שלי, עדיין למדה פה בגימנסיה גם כן. היא הייתה צעירה יותר, והיא דיברה עברית שוטפת. האבא שלי דיבר עברית. כן. אז שלי, וכל האנשים מסביבתי דיברו עברית. זה נכון, אבל... זה יש הבדל בין שפה בחוץ ברחוב ובין שפת אם. זאת אומרת, שפה שדיברו בבית. אז... תראה, אני הבנתי רוסית, אבל לא גיליתי להם שאני יודע. אני הבנתי מה שההורים שלי מדברים. ביניהם הם דיברו רוסית. אבל איך תקשרת עם האמא? בעברית. בעברית? כן. היא, איך שהוא, היא ידעה. לפעמים אם היא לא הייתה יודעת מילה, הייתי אומר את זה ברוסית, אבל... כן. אבל אני לא רציתי לגלות שאני יודע רוסית. כי זה היה נשק. בוא נדבר על הרגלי הבית. בבית שלכם, מה היית אומר הוא היה אופייני, הבית? אם היית נכנס ואני הייתי נכנס, מה היה אופייני בבית שלכם? אני חושב, ראשית כל זה היה בית חם, מבחינת חמימות של האנשים. קבלת פנים של נכון, אנשים. נכון, נכון. תמיד מחאה, אמא שלי גם הייתה אופריה היטב עוגות, אז כל החברים שלי אהבו לבוא לאכול את העוגות שלה. ומזכירים לי את זה עד היום. ואחותי למדה ממנה גם כן לאפות. כן.
אבל גם לאבא שלי היו גם חברים שהיו באים ו, ושרים ומדברים, אז זה, זה היה בית תוסס במובן הזה. האמא שלי הייתה פחות, היו לה כמה חברות במקרה, הייתה לה חברה שלמדה איתה יחד בגימנסיה, באודסה. תראה, בבית שלכם, שכפי שהוא נחרט עמוק בזיכרונך, הייתה פינה כזו, מה שאני מראה על, לא. על פינת ספרים? היו ספרים, אבל, כן, היו, אבל לא כזאת גדולה. לא. היו ספרים. תראה, חלק מה, את רואה את הספרים השחורים, זה היו ספרים של האבא שלי. מה תוכנם? זה, אני אגיד לך, אני שומר עליהם בגלל הערך ההיסטורי שלהם. כן, אבל מה, ספרים של, של מה? של סופרים? של סופרים, סיפורים. איזה סופרים, דוגמה. איזה סופרים? רוסים? לא, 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 הם כולם יהודים. אז מה זה של שלום? זה בעברית, אני מדבר, זה בעברית. זה שם הספר, זה התקופה. כן, הספרים, סופרים, רבים מהסופרים מאותם השנים גם כתבו בעברית, אם אני אתן לך בדוגמה יהוד למד. אני מדבר רק על אלה שכתבו בעברית. כן. כי הספר הזה זה ספר של ספרות בעברית. אז יש שם גם שירה, יש שם ביאליק, יש שם כל מיני אנשים בפנים. אבל ספרים לדוגמה, כמו מנדלה מוכר ספרים, יש, היה לי, אבל זה לא מהם. חוץ מזה, לא, אני מדבר על הבית שלהם. וחוץ מזה, לאמא שלי היו ספרים ברוסית. כן. אבל דוסטויבסקי. טוב, אבל דוסטויבסקי היה לי גם בעברית. כן. תשמע, בוא נאמר, מה אתה זוכר מהגן הילדים? גן הילדים, ראשית כל, עד היום הזה, היו לי חברים מהגן שגם היו איתי יחד בפלמ"ח, ומהגן, שגם למדנו יחד באותו בית ספר. אז עד השנה אחד החברים האחרונים מהגן מת, הלך לעולמו, ולא, שניים, אחד אחרי השני נפטרו, ונשאר לי עוד חבר אחד מהגן שגר היום בארצות הברית בסן דייגו. ברשותך. שאגב, אני אספר לך בהמשך, כי אני במובן מסוים ניצלתי את חייו במלחמת העצמאות. כן. מה שמו בקשיחה? אמנון בן יהודה. נחזור לגן שלך. אתה זוכר את הגן, הנה? בוודאי. צילה שכטר, היא, אני אגיד לך למה, היא גם אחר כך הייתה הגננת הראשית, כשנוסדה מדינת ישראל, היא הייתה אחראית על כל הגנים בארץ. צילה שכטר, גם צילה היה ידוע כגן, תראה, יש לי תמונה, אני, יש לי תמונה שלצערי אין לי אותה יותר, אבל עוד מהגן שהייתי בשדרות רוטשילד פינת, זה אותו גן, היא עברה אחר כך על יד שנקין ברחוב שדרות רוטשילד. אז אני בעצם נשארתי באותו גן עם אותה גננת. תראה, אנחנו בדרך כלל כרגע אנחנו מדברים על תמונה, לא על תמונה מנייר או קרטון, אנחנו יותר מתייחסים לתמונה שנחרטה בזיכרונך.
כן. ואיפה למדת בבית ספר? אני מכיתה א' למדתי בגימנסיה הרצליה. כן? כן. אבל אתה יודע, יש להם מכינות. ארבע מכינות, ואחר כך יש מחלקה ראשונה, שנייה, שלישית, וכן הלאה. אז אתה התחלת מכיתה א' בגימנסיה? מכיתה א'. ואז זהו, אז חלק מהם, באמת הכרתי עוד מהגן. חלק מהילדים שהלכו איתי. כן. אבל בגן עצמו, אני בכל זאת רציתי לספר משהו על הגן. אני הושפעתי מאוד מדבר אחד שהיה בו. כן. היה בו פעם אחת, הם עשו תיאטרון בובות. וזה ממש עניין אותי מאוד. ומאז התעניינתי מאוד בבובות. ואני גם בהמשך, בילדותי, עשיתי בובות לבד, אבל בצורה מאוד פרימיטיבית. למשל, הייתי, אני מדבר על בובות, לא מריונטות, אלא מה שנקרא בובת כפפה. אתה מחזיק את היד ואתה, זה הראש והידיים. ועשיתי אותם מתפוחי אדמה. פשוט פתוח אדמה, קודחים בו חור, וזה הראש. ואחר כך תוקע חלק מהיפרון, וזה האף. ועוד איזה חתיכת עץ, וזה האוזניים. ומדביק על זה קצת צמר גפן או משהו, אז זה השערות. וצובע את זה בצבעי מים. ומבקש אחר כך מהאמא שלי לעשות לי את הכפפה. אז הייתי עושה באמת תיאטרון בובות. אני אגיד לך למה, כי אני מגיל צעיר מאוד הלכתי לצופים. כן. אז זה כבר לפחות בבית ספר עממי, בכיתה יותר. לא, לא. זהו העניין. אני, בן דוד שלי היה בצופים. הוא גדול ממני היה בשמונה שנים. אבל אני ראיתי אותו כשהוא היה בצופים, וזה הסתנברתי, והחלטתי שגם אני רוצה. גם הצופים נהגו כל יום שבת, אחר הצהריים, הם היו צועדים לפעמים ברחוב, בשדרות רוטשילד, בשלשות, ככה כמו חיילים. אז זה נורא השפיע עליי, גם המדים וכל הדברים האלה שהיו להם. אז אני הייתי תמיד נסחב אחריהם, כי המועדון של הצופים לא היה רחוק מהבית שלי. זה היה ברחוב בלפור, על יד, יש שם מגדל מים. אז היה המגדל, הייתי, קראו לזה, זה גם מצחיק השם, הצופים הקשישים. ואני לא הבנתי למה אנשים שאלו אותי, איזה צופים אתה? אני אומר, בצופים הקשישים, הם רואים אותי ילד. ולא הבנתי למה הם צוחקים, כי אני לא ידעתי טוב מה זה, עוד לא הבנתי את המילה קשישים. מה זה קשיש? אבל למה קראו להם הצופים הקשישים? כי הם רצו, זה היו בעצם אנשים שעבדו בשביל ההגנה, אבל הם רצו להסתיר את זה מהבריטים, אז הם קראו לעצמם הצופים הקשישים. שהם צופים, אבל כבר בגיל יותר מבוגר. אבל זה, מזה יפתח השבט הזה שנקרא הצופים הקשישים. תראה, דוקטור קופרמן, אני קצת אחזור, אנחנו כבר מדברים על 37-38, והיה לך שרצית לספר על מאורעות 36, על מנת שלא נחמיץ את זה, אז אני קצת מחזיר אותך. בסדר. ומבקש ממך, מה אתה זוכר, או מה ידוע לך, על מאורעות 36 בסביבת תל אביב. טוב, יש דברים שאני גם זוכר, אבל, כן. אבל מעבר לזה, אני כאן צריך להתחיל עם הדוד שלי, שדוד שהתחתן עם אחות אבי, האחות הצעירה של אבי. הוא היה יליד,
הוא היה הסמרי היחידי במשפחה, הוא היה יליד פתח תקווה. והדוד הזה היה לו פרדס ב... לא רחוק מפתח תקווה, והייתה לו סוסה, והיו לו שם כלבים, והוא דיבר ערבית, והוא היה בעיניי איזה מין סמל. היה דמות שאני מאוד... הרצת. נכון, הדוד הזה. כן. וגם בגלל זה שהוא היה יליד הארץ, והעברית שלו הייתה עברית של פתח תקווה, כמו שאומרים. מלאבס, קראו לזה גם כן. אבל אז היו לו הרבה קשרים עם ערבים. ואני זוכר גם טיולים שעוד לפני שפרצו המאורעות, ממש, שנסענו במכונית של אבי, לאבי הייתה מכונית קטנה מסוג מינרווה, שזה היה מכונית שאני הייתי נוסע מאחור, כאילו בבגאז' היו פותחים את זה, אז אני זוכר שנסענו לרמלה, ללוד ולמקומות כאלה. אבל אחר כך, יום אחד, אי אפשר היה לעשות את זה יותר. אני זוכר גם נסיעות לירושלים. פעם ראשונה שנסעתי לירושלים, חשבתי שזה חוץ לארץ, כי שם זה היה... משהו שונה לגמרי. מה זה? בכלל. אבל, וגם אתה יודע מה זה, נסיעה לירושלים זה 4 שעות. זה לא... תזכור שהמהירות המותרת הייתה בערך 40 קילומטר לשעה. וגם היו נוסעים דרך לוד, והייתה דרך די מפרכת עד שמגיעים לירושלים. אז... אנחנו... אבל אני גרתי, אני מדבר על המאורעות, אני גרתי, רחוב שנקין זה היה במובן זה הקצה של תל אביב לכיוון מזרח. היה שם מקום שנקרא בית המדידות. שנקין היום הוא ממשיך לכיוון מזרח, אבל אז היה שם הבניין שעצר את הכל. זה דומה לגימנסיה הרצליה, שאחר כך פתחו אותה ובנו את כל בו שלום. אז אותו דבר היה גם עם בשנקין. ביהודה הלוי זה נגמר. ושם היה בית המדידות, קראו לזה. אז, ואחרי בית המדידות היו מגרשים ששם היינו משחקים, מגרש התמרים, קראנו לזה. אז התחילו לאסור עלינו להתקרב לכיוון ההוא. שמענו יריות לפעמים משם, אבל היה גם יותר צפונה, צפון מזרח, הייתה שרונה, שהייתה מושבה גרמנית, כן. של הטמפלרים. אז אני זוכר את כל המקומות האלה, כי הייתי הולך לשם ברגל הרבה פעמים, אבל אני זוכר את יפו תל אביב, שגם כן, לא יכולנו להתקרב יותר, ואני זוכר את המעבר של משאבת הדלק מיפו תל אביב לרחוב אחר, זה אחר כך זה היה בפלורנטין, פינת נחלת בנימין. זה היה במשך המון שנים, המשאבה קיימת עד היום, המשאבה הזאת. בפלורנטין פינת, לא אצל, היא לא שייך לאבא שלי, אבל... הייתה שייכת אליו. אבל אני זוכר גם סיפורים על רצח של אנשים, של משפחה. אני לא זוכר כרגע את השמות, אבל אני זוכר שהיה משהו על יד זיכרון יעקב, משפחה שנרצחה. ו... טוב, זה לא בתחום... אבל תראה, ניסו להסתיר ממני. את כן. הדברים האלה. אבל אני מקשיב. כן. אז בדיעבד יש לך עוד משהו שלא מזיכרון אישי שידוע לך מהסיפורים, לדוגמה, מההורים, מהמשפחה? אני יודע שהדוד שלי היה
מאוד פעיל, הוא אחר כך אפילו הצטרף למשטרה. זה הייתה... בחלקה זה היה בגלל המאורעות. אז בוא נמשיך, נחזור לבית הספר. מי היו המורים שלך? אתה זוכר את איכותם? אולי תצביע. יש כמה מורים שאני יכול להצביע. לא, לא. אולי אתה תוכל גם להצביע מי היה המורה שהכי הרבה השפיע עליך. מי היה... זה בגיל יותר מבוגר. בבקשה? זה היה בגיל יותר מבוגר. כן. אבל אולי נתחיל ככה. ראשית כל, מה שציין את המורים בגימנסיה הרצליה, שהם לא היו מקבלים מורה לעבודה אם הוא לא דיבר עברית היטב. זה א', ב', הסיבה שאני איכשהו מדבר עברית, דקדוק לא ידעתי ועד היום לא יודע, אבל דיברתי נכון מפני שתקנו אותי כל הזמן. המורים היו מתקנים. אז זה לא... באמצע הדיבור? בארץ זה תמיד באמצע הדיבור. כי לא יודעים להפסיק. אבל אנשים קוטעים אחד את השני כל הזמן. באמריקה הרבה יותר אתה מחכה עד שאדם גומר לדבר עד הסוף, וגם אני כפסיכולוג לפעמים, אם אני מראיין מישהו, אז אני לא מתפרץ לדבר, אבל אני מחכה... אולי... דיברנו על זה לפני הראיין. לא, לפעמים גם אם אתה שותק, אז אתה מזמין אותו לדבר. אז... אז ככה ש... אוי, אני עכשיו... נקטע משהו? כן. דיברנו על המורים... כן, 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 על המורים. אז ראשית כל, היו לי מורות בכיתה א' וב', והייתי מאוהב במורה. ממש. גם המורה הייתה הבת של מנהל הגימנסיה, מוסינזון. והיא גרה... ברחוב מול הבית שלי, ברחוב הגלבוע. אני גם ידעתי איפה הבית שהיא גרה בו. ואותה מאוד אהבתי, אבל זה היה כיתה א' וב'. כיתה ג' היה לנו כבר מורה. והמורה היה קצת יותר ככה כבדן, שממנו קצת פחדתי. קראו לו ורמל, אבל אהבתי אותו מאוד. וזה היה, אני מדבר על כיתה ג' שאני זכור לי. אחר כך היו כמה מורים שגם היו שם כל הזמן, אבל הם לימדו אותנו למשל. היה מורה להתעמלות. אז המורה הראשי היה נישרי, שאני, הבת שלו, הכרתי אותה גם מהצופים אחר כך, והיא בן מייסדי קיבוץ בערי. נישרי. נישרי שהיה ידוע בקשר לאימון גופני. נכון. בבקשה? כן, כן. עליו אתה מדבר? כן, כן. כן. אז הוא היה מורה להתאמנות בגימנסיה הרצליה, אבל הוא גם היה זה שאחראי על המשמעת בגימנסיה. הוא היה גם תופס אותך ככה בזרוע ועודק חזק. אז ככה, את נחת זרועו... שקרה נתן קווץ'. כן. וידע לעשות את זה טוב. וגם היינו מפחדים, מסתתרים מפניו, כי... אני אחר... היות והייתי ילד שובב, אז אני די מהר, במקיטה דלד, כבר היו מסלקים אותי מהכיתה לפעמים, כי הייתי... אבל כשהיו משלקים אותי מהכיתה, ידעתי שצריך להתחבא מנישה. אתה לא יכול סתם להסתובב בחצר. אז, ושם התחלתי להיות חבר של אחת מכיתה יותר גבוהה משלי, שקוראים לה נתיבה בן יהודה. טיבה, אנחנו קראנו לה. והיא הייתה הבת, בן יהודה היה סגן המנהל. אבל... אנחנו היינו מתחבאים יחד, באיזשהו מקום מאחורי
מאחורי חדר ההתעמלות, והיא הייתה מאוד שובבה, אבל אותה אני גם זוכר מהגן. עד הסוף. אבל היא הייתה שנה לפניי. אני אומר שהייתה שובבה עד הסוף. אוקיי. נכון? כן, כן. תראה, אני גם... שאתה מכיר אותו. לא, אני מכיר אותה, היא הייתה גם בגדוד שלי בפלמ"ח. כן. היא הייתה ממקפית ואחר כך אפילו ממנית. אבל כי היא הייתה בין היחידות, הבנות של החמו ממש. אבל הכרתי גם הרבה אנשים מהגימנסיה מתוך ראייה, כשהייתי ילד. הנה למשל, שלמה הלל. אני זוכר אותו. אבל הוא היה בכיתה יותר גבוהה ממני. ועוד הרבה כאלה. ריקליס, שמעת על המיליונר ריקליס. בטח. אז בוא, אנחנו מגיעים בבית ספר שהיית ד', ה', ו', נכון? כן, אז זהו. אז היה לי מורה אחד, שהוא היה בערך בכיתה ח', שבא ארצה יותר מאוחר. שהיו לי שני מורים שאולי הייתי רוצה להזכיר, אחד מהם זה בורג. יוסף בורג. נכון. יוסף בורג היה מורה לתלמוד. אבל גם... למען הסדר אולי נזכיר שהכוונה שלך, שמזכירים את יוסף בורג, שהוא היה בשנות ה-50, שר בממשלות ישראל. נכון, נכון. כן, כי אברהם בורג זה הבן שלו, שגם היה בממשלות ישראל. הוא היה יושב ראש הכנסת, בתפקידו האחרון, כן. אז, אבל אני זוכר אותו כשבורג רק הגיע ארצה, אבל הוא דיבר עברית, מהעלייה הגרמנית. כן, אבל הוא היה מורה מצוין. הוא לימד גם דבר שאנחנו... מה הוא לימד? תלמוד. תלמוד? כן. אבל הוא לימד את זה בצורה שאהבנו את זה. זה יותר היו כאילו סיפורים, אבל אני אותו אהבתי, וגם, אתה יודע, אחרי המלחמה כבר, פגשתי אותו פעם בירושלים והוא הכיר אותי, הוא זכר אותי. זה לפני שנסעתי לאמריקה, אז דיברתי איתו. אבל המורה האחר שרציתי להזכיר, קראו לו זקבח. היה לו מבטא כבד, הוא היה יקה, גם כן, גם בוג היה יקה. אז... זקבח היה מחנך שלי. ואני הייתי מאוד פעיל בכיתה, בעיקר במסיבות, בדברים כאלה, הייתי מארגן דברים. הייתי גם ידוע תקופה מסוימת, זה בגלל הפעילות שלי בצופים, שעשיתי תיאטרון בובות, אחר כך ומריונטות וכל מיני דברים כאלה ניסיתי. אבל גם הייתי מארגן הצגות. כי... בנערות שלי, אני מדבר על גיל 12 בערך, הייתי מבקר הרבה בתיאטרון. הוריי היו הולכים הרבה לתיאטרון שהיה בבית העם בתל אביב, שנקרא המטאטה. והם הלכו הרבה לשם. אני חושב שאבא של ירון לונדון... הוא היה שחקן. בתיאטרון. נכון, אבל הוא התחיל במטאטה. נכון. אחר כך הוא עבר ל... מה שיש... שכחתי, האוהל. כן. אז אני הייתי מאוד פעיל בזה, והוא ראה אותי בפעולה, אז הוא אהב את הדברים האלה, כי כתלמיד, אני יכול מיד להגיד, לא הייתי תלמיד טוב. החל משנה... מכיתה ה', אנחנו התחלנו ללמוד אנגלית בכיתה ה'. כיתה ה' עוד עברתי בשלום, אבל מאז ועד סוף לימודיי, כל שנה הייתי עולה כיתה עם בחינה.
מכינה בסוף הקיץ באנגלית. אנגלית הרג אותי לגמרי. זה היה... גם לא, אתה יודע, היה לי גם סיבה לא לאהוב את האנגלית, כי היינו נגד האנגלים, אבל זה היה רק תירוץ. אז זה, אני למעשה למדתי אנגלית כשבאתי לארצות הברית. דוקטור קופרמן, אני רציתי עוד לחזור ולשאול אותך משהו על הבית, שיש לזה השלכות גם עליך ועל... הדורות שלך הבאים, תגיד, איך אתה היית מגדיר את הבית שלכם? חילוני, מסורתי, דתי, אני יודע, לפחות מחלק אחד של המשפחה, משפחת האב, שלפחות הם היו מסורתיים. כן, אבי גם היה הולך לבית כנסת, וגם היה שוכב אותי לפעמים בחגים, הוא היה, אבי אהב מאוד חזנות, אז בתקופה שהייתי נער, עוד הייתי במה שנקרא בבית ספר עממי, הוא היה סוחב אותי למשל לקולנוע מוגרבי, ושמה בחגים היה בא חזן ידוע, והיו מתפללים בבית הקולנוע. הוא היה סוחב אותי, הוא בא לשמוע את השירה. תגיד, אתה זוכר פסח בבית? או, אתה זוכר מאוד. איך זה היה הסדר פסח? כן, אבל... מה נחרד בזיכרונך מזה שאתה יודע שאולי אתה יישמת את זה? גם במשפחה שלך? אני שמתי במשפחה בצורה אחרת, כי אני לא אדם מאמין, אמרתי לך, אבל... אז בוא תסתכל מה שהיה. אבל מה שהיה, הסדר הראשון שאני זוכר זה היה שגרנו ברחוב יפו תל אביב, פינת נחלת בנימין, כי האח של הסבא שלי גר באותו בניין, והוא גם היה בסדר. הסבא שלי ניהל את הסדר. ולא רק הסבא שלי, הייתה גם האימא של סבתי גרה על הגג. זאת אומרת, אני הייתי נין שלה, שאני זוכר אותה. היא כבר הייתה, אבל לא ידע שהיא פה. זה אחר כך התברר לי, כי היא הייתה תמיד צוחקת. אבל אחר כך הבנתי שהיא הייתה כבר... לא כאן, אבל אני זוכר את הסדר בעיקר, גם מפני שאני, היה לי תפקיד שם לשאול את הקושיות, אבל גם משום שאני מאוד נהניתי גם מהשירים ומכל התהליך. הטקס, כל, כן. כל ה... אבל אני, מה שלא אהבתי זה ללכת לבית כנסת או את הדברים האלה, ולמרות זה עשו לי בר מצווה בבית כנסת, וגם הלכתי למורה שלימד אותי איך את התפילות ולשיר אותם, וגם שרתי את זה בבית כנסת, את ההפטרה שלי, ואת זה אני זוכר. אבל אני רק זוכר את ההתחלה, רוני ושמחי בציון. אני גם זוכר איך... כן. את המנגינה. אבל... אבל אני אחר כך... הנהגתי את זה קצת כשהילדים שלי גדלו. אני הנהגתי לפחות... ראשית כל היינו עושים סדר, וגם... אומנם באמריקה לא היינו צריכים, כי היו שם דודים ודודות שעשו את זה. אבל של אשתי, אבל אני מדבר שבאנו ארצה עם הילדים אחר כך, אז אני... אתה רואה, זה נכס מהבית. כן, זה לא... רציתי עוד לשאול, למשל, בבית... אבל אני מסתכל על זה אחרת. אני... בסדר. אני, למשל, אחד מהדברים שחשובים בעיניי זה השבת.
השבת חשוב, רק לא מפני ש... אני יודע שהיהודים לא המציאו את השבת. הם למדו את זה. הם גם לא המציאו אמונה באל אחד. הם לקחו את זה ממישהו אחר. אבל זה לא משנה לי. הם הפיצו את זה. אם לא היהודים, אז לא היה שבת. אני מדבר אפילו יום ראשון, מה שאצל הנוצרים. כי הם למדו את זה דרך הנצרות. השבת זה היה רעיון נהדר. כן, אבל דוקטור קופרמן, בוא, אני עוד רוצה אולי לדלות עוד משהו מאותם החגים שאתה תוכל גם לשלב את זה עם תל אביב הקטנה. לדוגמה, אני רק דרך... שבוע. אצלכם היו צמים מישהו בבית ביום כיפור? כולם, חוץ ממני. חוץ מהשובב? אני לפעמים הייתי צם, אבל לא... תראה, אני הייתי... אני אספר לך, טוב, אני אספר לך את זה עכשיו, שגרתי ברחוב שנקין, הייתי בן 7. ואז החלטתי שאני לא מאמין באלוהים. לא רק זה. אני יצאתי, אמרתי לעצמי, אני הולך לצאת מהבניין. אני אומר שאין אלוהים. אם יש אלוהים, ברגע שאני יוצא מהבניין, שיבוא ברק ויהרוג אותי. ויצאתי החוצה ולא קרה כלום. אמרתי, אין היום אלוהים. היום אתה, בוא נאמר, אני יודע שאני משוחח עם פסיכולוג. זה בוא... זה לא, תראה, אני בסדר. לא... תשמע, טוב, טוב, זה בסדר. משהו אחר. אז... אתה נותן את הדוגמה הזאת, אז היום זה דוגמה של ילד, נכון? בוודאי. זהו. אז אם כך, רציתי לשאול אותך בחגים שזה שייך גם לקהילה. אני יודע, חנוכה, פורים, אולי קודם סוכות. מה אתה זוכר? תשלב את זה אולי עם תל אביב הקטנה. הבית עם תל אביב. טוב, למשל, אני זוכר, אם אתה מתחיל לפי סדר, אז זה מתחיל עם ראש השנה, בסדר? כן, ודאי. אז אני זוכר את החגים האלה, את זה אני זוכר עוד מהתקופה שגרנו ביפו תל אביב, פינת... כי שם גם בנו סוכה על הגג. הם בנו גם סוכה, ואני זוכר את הסוכה שהיינו באים לשם בחג. אבל אחרי שעברנו משם, שעברנו לשנקין כבר, לא היה יותר סוכות. זאת אומרת, הייתי הולך לסוכות אצל חברים שהיו להם, אבל הם פחות הקפידו. ועוד דבר, אבי היה נוסע בשבת, גם כן. למרות זה שהיה הולך ביום שישי לפעמים לבית כנסת. אבל נוסע בשבת. סבי לא. סבי והסבתא שלי בשום אופן לא. אבל סבי לא אמר שום דבר נגד זה. כי גם הדוד שלי, שהדוד הבכור של האבא שלי, הוא לגמרי היה חילוני. הוא גם לא שמר על שום... כן. אבל... טוב. אז... אני... יש לי איזה רגש כלפי זה. ואני רציתי שהילדים שלי גם ידעו משהו על השבת. אבל אני את השבת עשיתי את זה... ותמיד הייתי מזכיר, ככה עשו אבותינו, ככה הם היו נוהגים. בזכות מה? בזכות הבית. בזכות? הבית. כן, אבל זה לא רק הבית, זה גם בית הספר. תראה, מה שהבית נתן לי הכי הרבה, זה גם את הרצון להמשיך ללמוד הלאה. האמא שלי. כל הזמן רצתה שאני אלך ללמוד באוניברסיטה. כן. והיא דיברה על זה כל הזמן. וזה היה אחד מהדברים שבאמת
דרבן אותי אחר כך. כן. למרות זה שאני אמרתי לך, באותה תקופה, אני... טוב, אחר כך אני אספר את זה, כן. שנגיע לזה. כן, אז בוא תשלב, למשל, האדלוידה בתל אביב. אוקיי. על תל אביב, אז, אז... הקטנה, שהכל היה גם קשור עם החגים. את האדלוידה אהבתי מאוד. אבל אולי הייתי מתחיל ככה. כשאתה אומר קשור לחגים, אז אני זוכר את החגים הבאים שהיו מבחינת הילדים גם. אז היה, זה היה סוכות, והיה חנוכה, אחר כך אפילו ט"ו, לא, ט"ו בשבט. ט"ו בשבט, נכון. ואחר כך גם פורים כמובן, ופסח ושבועות. כן, זה כבר עברנו. כן, אבל אלה הם דברים שהיו גם ברחובות בתל אביב. נכון. אבל אדלוידה, לדוגמה, אדלוידה, אני זוכר את זה כילד, את התהלוכה בתל אביב, מפני שהדוד שלי גר ברחוב אלנבי. והיא מרפסת לרחוב, בקומה שלישית, קרוב לבין רחוב אחד העם וגרוזנברג, בצד המזרחי, אז רואים אפילו את בית הכנסת הגדול משם. אז תמיד האדלוידה הייתה עוברת שם. אז הייתי רואה גם את דיזינגוף רוכב על סוס, ואת כל השיירה הגדולה של האדלוידה. וזה מאוד השפיע עליי, אני מאוד אהבתי את זה. דיזנגוף על הסוס? כן. אני אומר, דיזנגוף על הסוס? כן, הוא היה רוכב על סוס בתחילת ה... זה, אבל אחר כך היה גם עוד אחד שהיה מורה שלי, גם לא הזכרתי אותו בגימנסיה, שהיה מורה אהוב עליי, על דמה. אז הוא היה מורה לציור. לציור? כן. זה לא... על דמה, המשפחה של מוזיקה? זה גיל על דמה, זה הבן שלו. כן, אבל גם אביו היה בשטח הזה. לא, לא, אני לא זוכר אותו ככה. כן, בוא, אתה מספר מה שאתה זוכר. תראה, אני הייתי אצל גיל על דמה גם בבית כאן, כי הוא היה חבר שלי גם כן, גיל על דמה. אז... הוא היה אחר כך, היינו בפלמח באותו מקום, ואני הייתי בזמן שאחר כך הוא איבד את הרגל בסוף מלחמת השחרור, גיל אלדם. אבל אני זוכר אותו מהגימנסיה, וגם בזמן הקרבות היינו יחד, הוא היה קשר. אנחנו נגיע לזה. אז אני זוכר אותו היטב משם. אבל אלדמה, כמורה לציור, כן. אני מאוד אהבתי לצייר וגם לקייר ודברים כאלה, אז לכן זה היה אחד השיעורים שאהבתי הכי הרבה, השיעור לציור. אז אחד הדברים הראשונים שאני זוכר עד היום, שאת זה תמיד לימדתי גם את הילדים שלי, אם שמת לב, ילדים כשהם מציירים בהתחלה, אז הם יכולים לצייר בית, את האדמה, ועל זה בית, אחר כך רווח לבן, ולמעלה בכחול השמיים. אוקיי? שמיים כחולים, אדמה חומה ובית. על דמה היה הראשון שהסב את תשומת ליבי, שהוא אמר לי, אין דבר כזה רווח לבן. איפה שהשמיים נגמרים מתחיל משהו אחר. תמיד יש איזשהו צבע. תמיד יש רקע שלמעלה, ואז למדתי שאין חלק לבן ריק. רק שנייה, סליחה. היו אבות. בבקשה. היו עוד כמה מורים שהם היו אבות של ילדים שלמדו איתי בכיתה. למשל, היה מורה לאנגלית בשם לוין, שהוא בא מדרום אפריקה. הוא ממוצע ליטאי, אבל לא חשוב, הוא היה בדרום אפריקה, שהבן שלו למד איתי יחד בכיתה, יונתן. הוא לצערי נהרג אחר כך
במלחמת השחרור. או הייתה אחת, המורה ידועה לטבע, דבורה אילון סירני. משפחת סירני? היא לא, היא נשואה למישהו ממשפחת סירני. אבל הבת שלה, עדה סירני, היא הייתה גם אחר כך חברת כנסת. אז היא עדיין חברה בקיבוץ סירעון, עדה. אז גם כן הייתה בכיתה שלי, אז זה, במובן מסוים הרגשנו קצת קשר למורים, במובן הזה, שההורים היו מורים. כן, אז מתי בגימנסיה הרצליה, לדוגמה, אתה הגעת לשלב הזה שהשביעו להגנה? אני יודע שזה היה... זה לא היה בגימנסיה. שזה ילדים בגימנסיה הושבעו. טוב, במקרה שלי זה לא היה דרך הגימנסיה, זה היה דרך הצופים. כן. שהיינו... זה היה מחלקה... זה מחלקה יוד א'. כן, באותן השנים. אז זה לא משנה. כן. אז זה באותן השנים שאני מתכוון. ואז התפקיד של אלה שלי היה. איך זה קרה? הביא אותנו, עשו מזה גם טקס עליהם, אנחנו גם התבדחנו על חשבון זה. מפני שזה היה באיזה בית ספר בשעות אחר הצהריים, ואנחנו מתחנו חלק מהחברים שלא ידעו בדיוק מה קורה, הכנסנו אותם לחדר אחר, ומישהו אחר התחזה כאחד מההגנה והתחיל לשאול אותו שאלות. זה היה סתם בדיחה. בתור פעם. כן. אבל לא התייחסנו לזה בכובד ראש, בוא נגיד ככה. טוב, בסדר, ידענו שצריך לעבור איזה מין טקס שכאילו אתה נשבע להיות נאמן וכן הלאה. ולא לגלות. זה מובן מאליו, לא לגלות, אבל... כי גם אתה יכול, אפשר היה לאסור אותך. אבל התפקיד שלנו, היות והיינו גדנה, חלק מאיתנו, למרות זה שהיו בני גילנו, הצטרפו לפני זה, וחלק מהם כבר היה בחיש, למרות גילם הצעיר. על איזה גיל מדובר, סליחה? י' א', זה, בעצם זה היה סוף כיתה י' אפילו. כן, לא, זה לא כל כך משנה. טוב, כן, בערך בגיל הזה. תראה, אצלי זה קשה, כי אני תמיד הייתי בין הצעירים בכיתה. בגלל זה שנולדתי בסוף דצמבר, אז, ו-29, אבל... אז רוב הכיתה שלי נולדו בתחילת 29, או באמצע 29. אז אני הייתי בין הצעירים בכיתה. תראה, אם כך, האם אתה זוכר, לאחר שהצטרפת כבר להגנה, האם השתמשו בכם לאיזה שהם תפקידים? כן. כנערים? כן, כן. למשל. הרבה דברים. למשל, ספר. למשל, כשהיה עוצר, אז השתמשו בנו כבי לפחות. כן. אני יכול לספר על עצמי. כן, בטח. כמעביר ידיעות, לא דרך טלפון, והיות ואני הכרתי טוב את הסביבה ואת תל אביב, אז הסכנה היחידה הייתה בהעברת הידיעות האלה, זה לחצות רחוב, כי שם משטרה או חיילים אנגלים יכולים לראות איך אותך. איך מעבירים מידע? בעל פה, לא או... בכתב. זהו, אומרים לך, כן. תיגש למאן דהוא, ותודיע לו. תודיע לו נכון, זה וזה. נכון, וזה מה שעשיתי. וגם הייתי צריך להסתכל היטב אם לא עוקבים אחריי. לפני שאני נכנס בכלל, קודם להיכנס,
אפילו לבניין אחר, כדי שלא... להבט תקוות. ואז לציץ החוצה ולראות אם מישהו הולך אחריי. כדי שלא ידע לאיזה בניין אני באמת הבניין החשוב. גם אחרי שראיתי את האדם שהוא היה האדם, נכנסתי אחר כך לבניין אחר. אז ככה, שלא הייתי צריך להיכנס. זה ברור. זה כדי להרים על האויב, אבל בדרך כלל את המעברים ידעתי גם איך לעבור מרחוב לרחוב דרך החצרות של הבתים, לא דרך הכביש, אבל לפעמים לא הייתה ברירה, היית צריך לחצות כביש. אז זה היה הדבר אחד, שזה היה בעיקר בזמן העוצר. יש מקרה אחד שאני אפילו כתבתי על זה משהו עיתולי. היה פעם אחת שהחליטו לשבור את העוצר. זאת אומרת, למרות זה שנקבע שיהיה עוצר, שאנשים לא יישמעו וישארו ברחובות. והודיעו שהעוצר נניח מתחיל משעות... הבוקר. לא, זה דווקא אחרי הצהריים היה. אז אני אמרתי לאמא שלי שאני צריך ללכת. אז אמרתי, מה שאתה הולך? עוד מעט עוצר. אמרתי, אני חייב. והיא לא נתנה, ואבא שלי אמר, אתה הורג את האמא. האמא שלי הייתה נשכבת על המיטה, כאילו עם הלב, אני יודע. אז אני הייתי אכזר פה. אז מה לעשות? האם ידעו? אמרתי לה, אני לא בן יחיד. יש לי עוד ילדים אחרים שגם הם הולכים. ואמרתי, חוץ מזה, יש לי אחות. יש כאלה שהם באמת היו בנים יחידים לגמרי. כלומר לי, כל זה באותן השנים זה היה בידיעת ובהסכמת ההורים? לא שאלתי אותם. אבל ידעו? הם ידעו, בוודאי שהם ידעו. שאני... תראה, הם ידעו בדרך כלל שאני יותר נוטה להגנה מאשר לאצל. וגם אני... למרות זה, אחר כך התברר לי שחבר טוב שלי היה באצל. היות ואתה כרגע, זה רציתי לשאול אותך לאחר מכן, אבל היות וכבר אתה הזכרת את האצל, האם כשאתה היית בתור חבר בהגנה, האם היו לך חברים או פגישות או מקרים מיוחדים שאתה נתקלת בחברי אצל, לחי, האם קרה לך לדוגמה בהדבקת קרוזים, או בכל דרך אחרת, היה לך? היה, תראה, התחלתי לספר לך על העוצר שרצו לשמור. אז אני הלכתי עם עוד חבר, אספתי אותו, והתחלנו ללכת, היה לנו מקום פגישה באיפה שהיה פעם קולנוע אוריון בתל אביב, שזה היה בית מקבי, זה עלי עד רחוב המלך ג'ורג'. כן. בין המלך ג'ורג' ובין צ'רניחובסקי נדמה לי. אז אני יורד במורד רחוב שינקין, ופתאום אני שומע צעקה מאחוריי, ואני רואה את האמא שלי רצה. אז היא עוצרת אותי, היא תופסת אותי ביד, היא אומרת, אל תלך. אז אני אומר, אני לא יכול לא ללכת, ואני עומד עם חבר שלי ואני מתבייש נורא. והיא בכל רם התחילה, אמרה לאנשים, תראו, הוא הולך, מתחיל עוצר, והוא הולך. ואני פשוט קראתי את היד שלי ממנה והתחלתי לרוץ במורד האחרון בלי להסתכל אחורה. והלכתי לשם. למרות זה שהרגשתי רע עם זה, אבל אמרתי, לא יכולה לנהל את החיים שלי ככה. זה, בוא נאמר, אנחנו מדברים על 1946. כן. הייתי בן 16. והחבר שלי אמר, לך ביתה, מה זה, אמא שלך. אמרתי, אני לא הולך.
אחר כך, למזלנו, הם החליטו לבטל את זה. כי הם רצו שאנחנו הילדים נהיה הראשונים שהולכים, והמבוגרים ילכו אחרינו, כי בדרך כלל הבריטים לא יראו על ילדים. אז הם רצו אותנו בהתחלה. זה דומה למה שהערבים לפעמים עושים עם ה... שהם מתחבים מאחורי נשים וילדים. אז... אבל חזרתי הביתה, ואבא שלי רצה להרוג אותי ממש. ואמא שלי שוכבת על המיטה, ושמים לה תחבושות על הראש, והיא נורא דאגה לי. אבל הדאגה המוגזמת של האמא שלי תמיד הפריעה לי. כי אחר כך זה גם היה אותו סיפור חזק, שאני הולך לפלמ"ח. מה פתאום לפלמ"ח? למה לא לנוטרות? כי אפשר היה ללכת להיות בנוטרות. אבל לא, עוד לא בגיל שלך. טוב, אבל אני הייתי בן 17 וחצי, אז... אז בואו נחזור לשאלה. כן. ששאלתי אותך... כן. האם... חברים מהאצל. אז לא. רגע, אז היו לי שני מקרים. ראשית כל, אמרתי שהיה חבר אחד, אבא שלו היה די ידוע בארץ, שמו אורי קיסרי. אורי קיסרי היה עורך של עיתון שנקרא תשע בערב. הוא היה עיתונאי גם אחרי זה. כן, גם לפני זה. אבל אני הייתי חבר של שני הבנים שלו. אז הבן האחד היה יותר מבוגר, שהצליח אחר כך בהמשך, היה גם התגייס לצבא הבריטי, עוד סוף מלחמת העולם השנייה. והבן השני שנה יותר צעיר ממני. אז הייתי חבר של שניהם, אבל התברר שהבן המבוגר היה חבר אצל. אני לא ידעתי את זה. אף פעם לא ידעתי, אבל תזכור שהיה דבר שקוראים לו אלטלנה. טוב, זה כבר בשלב מאוחר הרבה יותר. לא כל כך מאוחר, זה היה במלחמת השחרור. כן, ב-48. זה היה... עוד, ב-48 כבר, נכון. אז ב-48 אני הולך ברחוב, ופתאום אני רואה את החבר הזה הולך עם רק כך על היד, ועם נשק ביד, וגם אני עם נשק. כי שלחו אותנו, היות ותקפו את אלטלנה, וגם הם ירו על בית הפלמ"ח, אנחנו היינו בסרפן באותו זמן. אני אולי קפצתי עכשיו קדימה. נכון, נכון. אז אני אחזור על זה אחר כך, אם אתה רוצה. כן, אז אבל בוא... אבל שאלת על הקשר עם האצל, אז אמרתי, זה מקרה אחד. היה עוד מקרה שמישהו למדתי בכיתה, ואחר כך התברר שהוא היה באצל, אבל... כן, לא. באופן מעשי לא היה לך, לא... לא מפגש מיוחד, לא חיכוך מיוחד איתם. לא, שום לא, דבר. לא. ואתן, אנחנו מדברים על, דיברנו קודם בערך 46, נכון? תראה, אני רוצה לשאול אותך, אנחנו, בכל אופן, אתה מספר הכל, באופן היסטורי של אותם השנים, על החיים, על החוויות, על הכל, מאז עליית הוריך לארץ ועד עכשיו. אבל יש פרק בעם שלנו שקרה, שפסחנו, עברנו אותו. השואה. אתה עכשיו הבנת למה אני מתכוון. ולכן אני רוצה להחזיר אותך לאותן השנים שקרה האסון הזה. כן. אני ראש כל, אתה היית נער. אני שואל אותך שאלה אחת כרגע. מה ידעת עוד באותן השנים? אני לא שואל אותך כרגע. כן, אז זהו העניין. לא ידעתי הרבה.
לא ידעתי שמשמידים את היהודים, זה, וגם אחר כך כשאמרו את זה, אז זה נראה לי משהו שלא יאומן. זה לא השאיר עליי רושם כזה עמוק, אני מוכרח להגיד. אבל ידעת. ידעתי שהיה דבר כזה שאנחנו אחר כך קראנו לו שואה, אבל לא... מה באשר לדעתך כיום? כיום זה סיפור... לא, לא כיום. על התפקיד של ההנהגה. באותם שנים? כן. אני חושב ש... ראש כל, אתה מאמין, אתה יודע, אתה מאמין... אני יודע, אני לא מאמין. לא, לא, לא. לא פסיכולוגי. אני משתמש במילים כרגע. אוקיי, אוקיי. האם אתה מאמין שההנהגה ידע? אני חושב שכן. אין לי ספק. אז בכל זאת אתה נותן לי תשובה לגמרי חד משמעית. אין לי ספק שידע. על זה שאני אמרתי שאני, אם אתה מאמין. אז אתה מאמין בזה שהם ידעו. אני חושב ש... זאת אומרת, לפי מיטב הידע שלי, שאני זוכר, הם ידעו, אבל לא הדגישו את זה. לא הדגישו את זה על הנוער בעיקר. אני מדבר על עצמי כנער. לא, לא, זה לא רק על הנוער. אתה יודע היטב שבאותם השנים ברחוב הירקון אנשים הלכו את המוזיקה בערבים, הלכו לרקוד, הכל חיים רגילים. ואתה בוודאי זוכר את זה מידע אישי, לא שאתה יודע את זה בדיעבד. בוודאי, אני זוכר את הכל, את הדברים האלה. זאת אומרת, אנשים המשיכו בחיים שלהם, למרות זה שהיו לי קרובי משפחה שבאו מרומניה, והם היו בני דודים בעצם של אבא שלי. מתי הם באו? 46. אה, זה כבר אחרי, בתום המלחמה. כן. כן. אבל, תראה, כל מה שאנחנו מדברים, היישוב יכול היה לדעת ולהבין שכן, מה שההנהגה כן עשתה. אז זה יהיה לא נכון לא להזכיר את זה במפורש. אבל אני... תן לך דוגמה, חנה סנש, למשל. כן, בדיוק. בוא נאמר, צעירים יהודים רבים התגייסו קודם כל לצבא הבריטי, לאותה מטרה. היו בריגדה יהודית, הנה הזכרת את חנה סנש, את יואל פלגי, את סירני, שצנחנו, צנחו באירופה. הצנחנים. כן. כן, את זה כן זה... ידענו. או... את זה כן ידענו. ידענו אפילו גם... שחנה סנש גם תפסו את הגרמנים, מה זה. כן. אבל אני חושב שזה לא... אני מדבר על עצמי. זה לא הותיר אצלי משקע כזה גדול, כמו שאחר כך. כן. ואני חושב שזה בחלקו, הסביבה שלי הייתה כזאת. ברור, ברור. סביבת הנוער שהייתי בה... בדיוק, אני מסכים איתך לחלוטין. אני חושב שכל המודעות לשואה החלה בשנת 40. עם ההפלה, כשהייתה ההפלה. ההפלה זה עדיין לא היה, זה לא היה מספיק. זה התחיל, כן, נכון, שהתחילו להגיע עולים. רציתי רק להוסיף עוד שאלה, בבית אצלכם. לא דיברו על זה. לא דיברו, למרות שאבא ואמא זה לא, מאותה לא. הסביבה. תראה, אני בדרך כלל לא ניהלתי עם ההורים שלי שיחות על דברים כאלה. אמרתי, אני... אתה לא היחידי. אז באותן השנים לא שיתפו את הילדים בשיחות מהסוג הזה. אני לא שיתפתי אותם גם כן. אז אתה רוצה לומר שהייתה הדדיות. כן, אני הרגשתי שהוריי הם דור ישן ולא יודעים מה הולך פה בארץ. אבי ידע יותר, אבל האמא שלי תלושה ממה שקורה פה.
אני בהחלט מבין מה שאתה אומר. אז בוא, מצינו מה שאפשר היה שלא לפסוח תקופה של היסטוריה כל כך עגומה של העם שלא לא נזכר. זה רק אחר כך. זה רק כן, אחר כך. כן, זה, אבל... זה התחיל באמת, צדקת, עם ההפלה ויותר מודעות לאוניות המעפילים שמתחילים להגיע. למשל, אני זוכר, יש לי זיכרון מאוד חזק מילדי טהרן. כן. שאני הלכתי לראות אותם ואפילו התחברתי עם מישהו שהיה בין ילדי טהרן, שהם היו במקום על יד שדרות קרן קיימת כיום. היה שם איזה מוסד של ההסתדרות. כן, היה גם צבא אנדרס ובגין לדוגמה, שהיה דוגמה המפורסמת יותר שהגיע עם צבא אנדרס. בוא נאמר עכשיו, בוא נחזור... אבל אני הייתי אנטי בגין, אז זה ככה. מה? אני הייתי אנטי בגין. כן. גם אנשים משנים דעותיהם. אני לא שיניתי דעותיי, אני מעריך אותו מאוד. אבל אני מצד שני, יש הרבה דברים, אני לא אוהב את ההפגנתיות שלו ואת המניירות שלו. שנייה, סליחה. בוא נאמר, בוא נתקדם ונגיע. אתה סיימת את התיכון? לא. לא? לא. אז בוא. מדוע לא סיימת, כך? אני במחלקה, סוף המחלקה השביעית. זאת אומרת, י' א'. בסוף י' א', הייתי צריך להיבחן כמעט בכל המקצועות בשביל לעלות לי' ב', והחלטתי לעזוב את הגימנסיה. יותר מדי קשה. זה, והחלטתי לעבור וללמוד מה שנקרא London Matriculation, למרות זה שאני אנגלית, אמרתי לך, זה היה המקצוע הכי קשה לי, אבל עברתי ללמוד בלימודי ערב. לא ערב, אבל זה היה בית ספר של לימד לקראת בחינות בלונדון מטריקוליישן. כן. ועשיתי את הבחינות האלה ונכשלתי. כן. אז למעשה... אנחנו מדברים, זה קרה, היית בן 16 וחצי, 17. נכון, נכון. אבל... מה שכן קרה, אבל ידעתי שאני בכל זאת ארצה ללמוד יום מן הימים. למרות זה שכרגע הראש שלי היה במקומות אחרים. אבל עדיין זה ש... זה הפריע לי העניין הזה שלא הייתה לי תעודת בגרות. הפריע לך? כי הייתי, רציתי להירשם לאוניברסיטה בארצות הברית. טוב, זה היה כבר אחרי המלחמה. בסדר, אבל אני כבר אז חשבתי על זה, שאני רוצה ללמוד. בהתחלה חשבתי אולי בארץ, אבל... תראה, אבל רציתי מאוד לנסוע לחוץ. כן, יכול להיות שאתה... אבל תראה, המקום היחידי שעזבתי את הארץ, בפעם הראשונה, זה היה במלחמת השחרור, שהלכתי לפוצץ את גשר הליטני, הייתי בלבנון. כן, אבל אנחנו נגיע. אז... אני חשבתי שזה בוודאי גם חלק מזה שהסביבה שבה אתה למדת המשיכו אולי וסיימו בגרות ואתה, כן, כן, ואתה אני לא. אני הצטרפתי, הצטרפתי לעוד כמה חברים שגם עשו אותו דבר. כן. זאת אומרת, בכיתה שלמדתי בה היה לי בן דוד שאחר כך הייתי יחד בפלמ"ח שאני גם הבאתי אותו לצופים, והוא היה החבר הכי קרוב אליי בתקופה ההיא, הבן דוד הזה. זה בן דוד שני אפילו. זה האמא שלו והאבא שלי הם בני דודים. אז הוא למד למטריקוליישן, אז אני גם הצטרפתי לאותו בית ספר שהוא למד בו. ושם שנינו לא גמרנו את הלימודים.
אני הלכתי למבחן של המטריקולשן ולא עברתי, וגם הוא לא. זה משהו שנקרא בחינות חיצוניות, נקרא לזה. המטריקולשן, כן. כן. אז מתי אתה הצטרפת עם ככה לפלמ"ח? לפלמ"ח הצטרפתי מיד בקיץ 47. כי אנחנו בתחילת קיץ 47, ממש סיימנו את הלימודים ומיד יצאנו למקום שקוראים לו, היינו קבוצה גדולה מאוד. דרך אגב, הגרעין שלנו התחיל עוד כשהיינו בתיכון. נפגשנו משלושת הערים, מירושלים, חיפה ותל אביב. נפגשנו לכנס וגם לכמה טיולים כדי להכיר אחד את השני, עוד כשהיינו במחלקה יוד. כבר נפגשנו. זה היה שייך לאיזושהי... לצופים, לצופים. לצופים, לא, לא, שומר הצעיר, לא, או לא, גרדוניה. זה היה צופים. כן. צופים מירושלים, צופים מתל אביב וצופים משם. אבל לא מאותו שבט בהכרח. כי למשל, בקבוצה שהייתי בה, היו צופים מצופי דיזינגוף, והיו גם צופי גימנסיה הרצליה. גם הם היו איתנו. כן. אז היינו יחד בגרעין הזה, התחלנו לבנות וידענו שאנחנו נצא יחד להכשרה, והכשרה פירוש הדבר ללכת לפלמ"ח. זה אוטומטי. או גם להתיישבות. ההכשרה היא, אבל אתה לא הולך ישר להתיישבות. כן, קודם ברור. הולך לה... תראה, היה לנו כבר דגם. כן. הדגם היה קיבוץ מעגן מיכאל בערבות הימים. זה היה הצופים א'. אחר כך היה בערי, זה היה הצופים ב'. אחר כך היה עוד, אנחנו היינו הצופים ה'. מפני שהיה גם פלמחים, שזה היה... שנה לפנינו, שזה היה הצופים ד', ואנחנו הצופים ה', הלכנו ל... איך קוראים לזה? לעירון, והיה גם הצופים ו' שהלכו, אחר כך שכחתי את שם הקיבוץ, בעמק הירדן, על יד העון, עמק הירדן, לכיוון... כיוון הגב? לא, בין עין גב ובין העון, קרוב לצמח. מסעדה לא. מעגן? יש שם, לא, קרוב למעגן, אבל יותר מזרחה. לא, לא משנה. זה קיבוץ ידוע. כן. אבל זה היה הצופים ד', נו. ואנחנו, לא, זה הצופים ו', סליחה. ואז לאן התגייסת לפלמ"ח? לאן עברתם? לאיזה קיבוץ? ראשית כל עברנו לגבת. אבל היות והיינו קבוצה גדולה מאוד, אז התחלקנו, חלק היה בגבת, כן. חלק היה בקיבוץ שריד, שזה לא רחוק, וחלק ברמת דוד. כן. אני הייתי בגבת. אתה נשארת במקום הראשון. כן. והגרנו שם, הייתה שדרת עצים, בנו בין המחצלאות, סוכות קטנות, ושם אחד מההתנסויות הראשונות שלי, כן. שהיו שם, זה להיות שוחט. נתנו לי תפקיד, יחד עם הבן דוד שלי, לשחוט תרנגולות. וזה היה דבר לא כל כך נעים, כי אתה... אני אומנם למדתי על זה, שזה מבחינת הכאב ליצור החי, הוא הכי פחות אם אתה חותך את הצוואר והוא מאבד דם. וזה מה שעושים לתרנגולת. כי זה חלק מהיהדות, כי האמונה הייתה שבדם הנשמה, או אני לא יודע, משהו כזה, אז צריך להוציא את הדם. אז זה הייתה התנסות
מאוד לא נעימה, אבל עברנו אותה. אני לא הייתי אומר לא. מה בקיבוץ? מה בחלקו חצי זמן למדתם או עבדתם בחצי זמן אימונים? מה היה? לא, בקיבוץ רק... רגע, אתה מדבר בהכשרה. בזמן שהיינו... משם עברנו אחר כך לדפנה. כן, אבל תגיד לי, אז כמה זמן היית בגבע? לא בגבע, בגבת. בגבת. עד סוף הקיץ. חודשיים. אז מה עשיתם שם? אימונים? אבל לא, שום אימונים. זה רק עבודה. זה נקרא מחנה הכשרה, נכון? כן, זה היה הכנה לקראת הפלמ"ח. לא היו לנו אימונים בכלל. כן. רק עבודה, ואני זוכר שהיה שם פלמ"ח על ידינו, ואני זוכר, אם אתם זוכרים, היה ליל הרדאר שהפלמ"ח תקף את הרדאר בחיפה, אז הם היו על ידינו, אז ראינו אותם, דיברנו איתם, וזה זה, זה ריגש אותנו מאוד, העניין הזה. אבל אנחנו לא השתתפנו בשום דבר כזה. כן, ואז עברתם להכשרה... עברנו לדפנה. עכשיו, היות והיינו גוף מאוד גדול, בהתחלה שום קיבוץ לא רצה אותנו, כי היינו יותר, לא רצינו היו, למשל, המחזור לפנינו, הם גם היו גדולים, אז הם התחלקו לשני קיבוצים. חלק היה בבית השיטה, וחלק היה בעין חרוד. אז הם לא היו יחד כבר, למרות זה שהם היו מאותה הכשרה. במקרה שלנו אנחנו לא היינו מוכנים להתחלק. אמרנו, כולנו רוצים יחד. אז היינו בבית בדפנה, ותזכור, דפנה היה קיבוץ של חומה ומגדל, שבנו את זה בזמן המאורעות. ומבחינת הגודל של הקיבוץ, אנחנו היינו יותר במספר חברי הקיבוץ. זאת אומרת, הגודל שלנו, אנחנו הצפנו אותם. אתה מדבר על דפנה? כן. ברגע שבאנו לדפנה, אנחנו ממש הצפנו את המקום. ועכשיו, המתכונת הייתה, ואני במרכאות רוצה להגיד, זה אחר כך נודע לי שאנחנו, שהדגם הזה של שבועיים לימודים, שבועיים עבודה ושבועיים אימונים, זה דגם שכבר, תראה, רוב תנועות הנוער בעולם באו מגרמניה. גרמניה הייתה המקום הראשון שאחר כך חיכו את זה באירופה המזרחית ובמקומות אחרים. אז גם אני, נודע לי, לצערי, הנוער הנאצי, ילדי היטלר, הם גם כן היו הולכים בקיץ לעבוד בחברות, וגם היו מקבלים אימוני נשק. זאת אומרת, זה לא המצאה שלנו. אבל אני, אולי זה מקרה. כן, לא נכנס להשוואה הזו. אבל... זה מה שהיה בתוכנית, אבל בפועל מה שקרה, שאחרי הכרזת המדינה בנובמבר, מיד פרצו המאורעות, ואז התחלנו להתאמן הרבה יותר ולעבוד פחות. אני בהתחלה, העבודה שלי כשהייתי בקיבוץ, אני עבדתי בלול. אז מה שהחבר'ה שלי, בכיתה שלי, אתה יודע, אנחנו מחולקים לכיתות-כיתות. אז בכיתה שאני הייתי, זה היו בעיקר התל אביבים. כולם היו תל אביבים שם. ואני הייתי מביא ביצים תמיד לקומזיץ ולדברים כאלה, מפני שעבדתי בלול. תרנגולות לא שחטנו ולא גנבנו, אבל ביצים כן. רק לקומזיצים האלה, אבל האווירה הייתה שכל אחד בדרך כלל היה, התל אביבים היו יחד, החיפאים היו יחד והירושלמים יחד. עדיין לא התערבבנו מספיק.
אחר כך התערבבנו כשכבר אי אפשר היה להכיר, אבל בשלבים האלה עוד שמרנו על המוצר, כמו שאומרים. כלומר, בדפנה אתה היית, אתה אומר, הגעתם עוד לפני חטאת בנובמבר, נכון? בוודאי, התחלנו, הגענו לשם בספטמבר. לא או באוגוסט אפילו. לא הרבה זמן. סוף אוגוסט. או אמצע אוגוסט, אני לא זוכר בדיוק, אני זוכר שהיינו חודשיים בדגוויית, ואחר כך באנו לדפנה, ובהתחלה, אחר כך, תראה, מיד אחרי זה, הייתה לנו, הייתה פעולת, תקפו את אוטו, את אוטו החלב, שנסע בין כפר סול לדפנה, אני יודע, היה מעביר שם, אוסף חלב להביא את זה לטבריה. כן. היינו גם מלווי שיירות, כי התחילו לנסוע בשיירות. אז הבריטים עוד היו, המקום הראשון שהבריטים עזבו זה היה את הגליל, אבל עדיין הם היו שם, והיינו צריכים להיזהר מפני ש... אם היו תופסים אותנו עם נשק, לפי החוק הבריטי, דיננו היה מוות. אסור לשאת נשק. וידענו את זה. והיינו חייבים, אפילו כשהייתי בליווי שיירות, מחביאים את הנשק בתוך, היינו נוסעים באוטובוס משוריין. אתה מדבר על איזה, מתי זה היה? בערך. אני מדבר על... על תחילת דצמבר, בדצמבר עוד 47. כן, עוד בטרם נמשיך, אתה בוודאי יודע על האירוע הזה ההיסטורי של חטאת בנובמבר. איפה זה תפס אותך? ומה אתה זוכר מאותו יום? טוב, אני באותו יום, באותו לילה, כן. הייתי במערב. במערב, כי אמרו שיכול להיות שכאוגג'י צריך לחזור מסוריה, אז אנחנו לרגלי הבניאס, לא רחוק משם, עשינו מערב, היינו כמה מערבים, כיתות, היה יורד גשם. אני, שחזרתי לדפנה, אז אמרו לי שברדיו הודיעו שקמה מדינת ישראל. כן. אבל עד אז לא ידעתי. אתה יודע, היינו כל כך שקועים במה שאנחנו עושים, אבל למחרת, אני לא זוכר בדיוק את התאריך, אם זה לא, יכול להיות שזה לא היה בדיוק ככה. אני זוכר, עשינו פעולת תגמול נגד הערבים במקום שהיום זה קיבוץ שהוא מערבה מדפנה. הגושרים. הגושרים. שקראו לזה חסץ, זה היה כפר ערבי. ועשינו שם פעולת תגמול. אז אני, היינו חדשים, אז נתנו לנו להיות בעיקר שמירה מהצד. אנחנו לא היינו בין אלה שתקפו. מי שהיו אלה שתקפו, היו הממקפים. ושם יש סיפור מעניין על אחת הממקפיות שאני זוכר אותה מהגימנסיה, חברה של טיבה בן יהודה, רחל שטל, היא הייתה ממקפית. ואני זוכר את הסיפור הזה כי זה היה סיפור מהלב. היא שמעה בחדר תינוקות בוכים. והממקף אמר לה, מי שהיה מפקד הפעולה, אמר לה, תזרקי רימון. היא לא הסכימה לזרוק בגלל הילדים הבוכים. אתה מתנבן, זה היה בית ערבי. בוודאי. זה היה, תראה, פעולת תגמול. כן. אבל אחר כך הייתי בעוד פעולת תגמול. מה זה פעולת תגמול? זה, גם היינו שמים חומר נפץ על הבית ומפוצצים אותו. אני, התפקיד שלי היה להיות סמל. ואני סחבתי את החומר הנפץ על הגב, וברגע שהחבלה נראה לי איפה להניח אותו, הנחתי אותו על יד הקיר של הבית, וברחתי משם. ומיד אחר כך האנגלים היו מטילים עוצר.
בגלל הפעולה הזאת. אבל אחרי המקרה שהותקף אוטו החלב בין כפר סול לדפנה, זה היה ביום שבת. אני הייתי, היה לנו מה שנקרא כיתה תורנית. זאת אומרת, במקרה וצריך משהו, הכיתה הזאת עומדת מוכנה לצאת. אז פתאום הודיעו שתקפו את אותו החלב ושבנו מחסום, ככה הם ראו מקיבוץ כפר סול, הם בנו מחסום על הכביש. אז שלחו את הכיתה של, שאני הייתי חבר בה, לפרק את המחסום וגם לראות מה העניינים שם. אז אנחנו נסענו בטנדר פתוח, אז לא היו, אני דרך אגב, זה ככה במאמר מוסגר, אחד מהג'ובים שאהבתי זה ללוות את המ"פ שלי. מי היה? תזכר. יצחק הוכמן, בוודאי, יצחק הוכמן, הוא נהרג אחר כך בצפת. הוא נהרג לצערי, אחד מהחברים שלנו הרג אותו, בטעות. אבל אין טעות זה כשנדבר על צפת, אני אספר את זה, אבל בינתיים מה שקרה זה שזה היה קרב יום ראשון. זה פעם ראשונה בחיים שלי שיריתי. עד אז, אני מרגיש ככה, הייתי מאומן מצוין, באמת. אני יכול להגיד את זה בדיעבד, כי אחר כך הייתי בהרבה קרבות. אימנו אותי יוצא מהכלל, הייתי מוכן לקרב, בכל המובנים. אבל לא יריתי אף פעם. אפילו כדור אחד. הכדורים עלו המון כסף. וחשבנו גם כשאנחנו יורים, לא סתם יורים. אם יש מטרה, יורים. אחרת אתה מבזבז. זה עולה כסף. גם אחרי הקרב, אחר כך צפו כמה כדורים ירינו. אז בקרב הזה, אנחנו הגענו... אתה מדבר כרגע על הקרב של... קרב יום. זה פעם ראשונה שהייתי בקרב באור יום, לזה אני מתכוון. זה לא שאיפה שהטיפו את הכפר הערבי? לא, לא, זה היה לפני זה. כן. זה היה בלילה. כן. אז באיזה מקרה אתה מספר? על איזה מקרה? אני מספר על המקרה שזה, אנחנו קראנו לזה קרב כפר סול, אבל זה לא היה קרב כפר סול, אם כי גם את כפר סול תקפו באותו זמן. אבל אני מדבר על זה, אני מזכיר את זה, כי זה היה פעם ראשונה בחיים שלי שיריתי, וזה היה בקרב. כן. ואני זוכר את זה שהגענו עם הטנדר והיה מחסום, והמנקף שלנו, שאגב אני רציתי במאמר מוסגר, אני ממליץ שתראיינו אותו, הוא בחיים, שמו, טוב. אחרי זה. כן. אז הוא נתן לנו פקודה לקפוץ מהטנדר ולתפוס עמדות לאורך התעלה משני הצדים של הכביש. זה לא כביש, זה היה בעצם שני פסים על שני פסי אספלט. אבל אני זוכר שהוא אמר לי, אתה רואה בשדה מהצד שהערבים ירו, זה היה לכיוון מזרח, לכיוון סוריה. אז הוא אומר לי, תשמע, תפוס שם העמדה. אני אומר, בסדר, ואני מתחיל לסחול לשם. אז הוא עוצר אותי באמצע, הוא אומר, רגע. אני פונה חזרה, הוא אומר, תעשה כמו שלמדנו. לא אמרתי לך לסחול. אז אמרתי לו, כן, אבל זה היה באימונים, לא ירו עלינו, עכשיו יורים. אז אני זוכל. לא. אז עשיתי כמו... בילדות, על החיים ועל המוות, לרגע עצמתי את העיניים, קמתי והתחלתי לרוץ כמו בספר, כמו שלמדתי, רץ בזיגזג, נופל מאחורי סלע או שיח, ומיד זוחל הצידה, לא לקום באותו מקום, כי לשם האויב מכוון. אז צריך תמיד לדעת לזוז הצידה. ו... זה היה טבילת האש שלי, גם כן, במובן הזה שזה היה באור יום. זה היה הבדל גדול, כי בלילה הרגשתי מלך.
לא יודעים איפה אני. אבל פה רואים אותי. ובאותו קרב, לצערי, היינו 12 איש. שישה נפצעו. והפצוע הקשה ביותר היה הממקף שלנו. הוא קיבל כדור בבטן. אבל זה היה בסוף הקרב, כבר היינו קרוב לקיבוץ כפר סול. אבל לא סיפרתי שבינתיים באו שתי משוריינים בריטים. והם ראו את הקרב. הם עמדו. אחר כך הם ירו, חשבנו שהם ירו עלינו, אז אנחנו התרחקנו מהכביש לתוך השדה. כי לא ידענו על מי הם ירו, אבל הם ירו מעלינו על הערבים. ואחר כך עזבו אותנו, נסעו לקיבוץ כפר סול וחזרו, ואחר כך התברר שהקצין הבריטי ראה את הקרב, והוא ראה איך הממקף שלנו ניהל אותו. הוא אמר שאם הוא היה באנגליה, הוא היה מקבל את צלב ויקטוריה. על הצורה שהוא ניהל את הקרב, בקור רוח. למרות זה שבסוף הקרב ממש, היינו כבר על יד הגדר של כפר סול, הוא קיבל כדור בבטן, ומאז כבר לא חזר יותר להיות לוחם. הוא היה קצין חבלנים, והיה אחר כך במתקדת הגדוד, אבל הוא היה, אהבתי אותו מאוד, מפני שהוא גם היה מאוד קר רוח. הוא הרגיע. אני מאוד התרגשתי. אני אז פחדתי פחד מוות. באמת, פחדתי כל הקרב. הגשתי פחד היום. חשבתי לרגע כמעט כמשותק. אבל הרבה יותר, כי בלילה הרגשתי, אמרתי, בלילה אני מלך, אבל ביום זה סיפור אחר. אבל זה חישל אותי, כי אחר כך הייתי בכמה קרבות יום בהמשך. אני יכול לשאלה קטנה, ברשותך? משה? כן, כן. אתה, אתה יכול לתאר, אתה אומר שיש קרב, מה קורה, מה זה הקרב הזה? נגד מי, איפה, אוקיי. מה בעצם תמונת הקרב? אוקיי, אז בוא נתחיל ככה. דבר ראשון... אל משה רק, פיקשן. דבר ראשון, בקרב הזה, היינו צריכים לסלק את האבנים מאמצע הכביש. על זה עשינו בשחילה. אז מזיזים אותם. אחר כך, אז באו פתאום הבריטים, ואז הבריטים יכלו לעבור גם כן, כי סילקנו את המחסום. ואז זזנו יותר פנימה לתוך השדה. הם התקיפו, אולי היו שם, אולי 20 ערבים, אני לא חושב שיותר. ואני יריתי רק אם אני רואה ערבי. אם אני לא רואה ערבי, אני לא יורה. גם אני זוכר שהיו עוד דברים שאני לא אשכח. חבר שלי שהיה לצידי, גם ירה, אבל זה היה קרוב לאוזן שלי. אז זה נורא הרגיז אותי שפתאום אני שומע מישהו יורה על ידי. אבל אז התחלנו לדבר על זה שנתרחב ככה שזה לא יהיה אחד מאחורי השני. אבל זה היה ניסיון מאוד חשוב, מכונן במובן מסוים. ואז אנחנו מגיעים, זה היה בכבר 48, מה שאתה מספר. לא, זה עוד היה ב-47. כן. אתה היית בדפנה עד מתי? עד מתי? אני לא זוכר בדיוק. בערך. היינו בערך חצי שנה בדפנה. אבל עברנו משם לא רחוק. תראה, בערך חצי שנה אתה ציינת שהגעת בערך בספטמבר לשם. כן. אז אולי היה בינואר-פברואר. זה כבר היה 48 לפי הערכים. כן, זה כבר היה 48. לא, תרשה לי להתערב. אתם הייתם שם? בוא, כן, תשאל. לא, לא, אתם הייתם מספטמבר עד בערך מרץ, נכון? זה, אמרנו כרגע. לא, אבל הקרב היה, הקרבות התחילו שם בסוף, סוף נובמבר, תחילת דצמבר באמת. נכון. אז הוא עוד סיפר את זה. מה? אני אומר, סיפרת על הקרב הזה ללא שם בדיוק. קראנו, אנחנו קראנו זה... פרסולד. בשבילנו זה היה קרב פרסולד, אבל... זה יכול לבלבל, כי כפר סולד הותקפה כמה פעמים על ידי כנופיות בהמשך.
אז זה רק בעינינו, אנחנו קוראים לזה קרב פרסון. ולאחר הקרב... אז זהו, אנחנו נסוגונו, נכנסנו לפרסון. אני כאן לא סיפרתי סיפור אחר שקשור לילדות שלי. כשהייתי בן 12, יצאתי למחנה עבודה. מחנה עבודה על יד גדרה. הייתה שם איזה חווה, והחווה הזאת זה היה שייך לקיבוצים. ואנשים בקיבוץ הזה הם אלה שהלכו לבנות, בנו אחר כך את כפר סולד. אז הם הכירו אותי שהייתי בן 12. כי אני עשיתי שם הצגה, תיאטרון בובות ודברים כאלה, והם הכירו אותי, הרבה מהם. כי אני זוכר שאחר כך, כשהייתי בליווי שיירות, אז לפעמים הם היו נוסעים באוטובוס, ואני זוכר, אחת אומרת לשנייה, את רואה את זה? זה הרונצ'יק הקטן שהיה בגדרה עוד. כן. שר הנגב קראו למקום. מה הגעת לדפנה? מה עשיתם שם? אתה לא חזרת ל... לא לדפנה, הגעת לכפר סולד, לאחר הקרב. כן, אבל היינו שם רק עד אשר פינו את הפצועים, וגם אנחנו, הטנדר בא ולקח אותנו חזרה לדפנה. זהו, אז לא נשארתם שם איזה... לא, לא, זה היה רק בגלל הקרב. כן. זה הכל, ואחר כך היינו בדפנה, כי המשכנו עוד לצאת לכל מיני מערבים ודברים כאלה, בבניאס ומקומות כאלה. אבל משם עברנו לא רחוק, זאת אומרת, זה כן רחוק, זה מהצד השני של העמק, עמק החולה, הבקעה, אבל עברנו לתל חי. ובתל חי היה הבסיס שלנו. כלומר, מכפר... מדפנה עברתם לתל חי. כן, אבל לא רק אנחנו, כן. אלא כל המחלקות של הפלמ"ח שהיו מפוזרות באמת כחולה גם עברו לשם. ואז כל הפלוגה שלנו, שהיינו אז, נקראנו פלוגה ט' בפלמ"ח. כן. כל הפלוגה שלנו התרכזה בתל חי. וגרנו בתל חי הישנה, עדיין לא היו שם בתים אחרים. וזה היה הבסיס שלנו. משם יצאנו לכל מיני פעולות. בוא נאמר, מתי עברתם לתל חי? אמרתי, אני לא זוכר בדיוק את התאריך. לא, לא, אני לא מתכוון שתגיד. ב-13... תראה, אני בדרך כלל נעזר בספר הפלמ"ח, שמה כתוב. לא, להערכתך, מתי זה היה? במרץ, אפריל 48? לא, זה היה לפני מרץ, אפריל. כי באפריל כבר היינו... אפריל כבר היינו בצפת. אבל זה היה... לפי חברים אחרים זה היה במרץ בערך. מה? לפי חברים אחרים זה היה במרץ. יכול להיות. לא הייתם שם הרבה. הייתם שם חודש. בתל חי. בתל חי לא היינו הרבה זמן, נכון. כי משם אחר כך, אני לפחות, חלק מאיתנו התפזרנו, אבל אני הובאתי לראש פינה. אתה כבודד? זאת אומרת, לא כבודד. כל ה... הקבוצה שאיתה הייתי, אולי אני אתחיל כבר לשייך את עצמי. אני הייתי שייך למקלעים הבינוניים. מקלע בינוני זה היה מכונת ירייה שהורידו ממטוס בריטי, ספיטפייר או משהו כזה, ובנו את זה, שמו חצובה, התעשייה שלנו, תעשיית הנשק, בנתה חצובה כבדה מאוד. וגם המכונה עצמה הייתה כבדה, כי אני הייתי סוחב את זה 20 קילו. ואני הייתי שייך למחלקה המסייעת, קראו לזה. כן.
אז המחלקה הרכש היה, היו לה שני דברים, היה מצד אחד מרגמות. מרגמות 3 אינץ', ואנחנו עם המקלעים הבינוניים, ככה קראו לזה. אז, אבל כשצריך, אז הייתי גם חבלן והייתי גם כל מיני דברים אחרים. זה לא, כשהייתי בראש פינה, לא השתמשנו במכונות עירייה. בראש פינה, איפה הייתם? גרנו, חילקו אותנו בין התושבים. וגרנו במשפחות, בתוך משפחה. אני זוכר, גרתי בבית של איזה אלמנה, יחד עם עוד חבר אחד. היינו נפגשים לארוחות, היה לנו מקום מפגש. אבל בלילה... שם ללא פעילות. לא, היו כל מיני פעילויות. למשל, היינו מעבירים נשק שהיו מגיע בדרך האוויר למחניים, וממחניים באוטובוס או במסעיות, היו מעבירים את זה לראש פינה, ואנחנו בראש פינה היינו שמים את זה על הגב ומעלים את זה בלילה להר כנען. בהמשך, לפעמים, היינו ממשיכים לנים בהר כנען, ובלילה לאחר מכן הולכים לצפת ומעבירים את זה לצפת. זה הכל היה הכנה לקראת קיבוץ צפת. אז היינו, הבאנו, אז אם שמעת על הדוידקות, אז הם שוקלים הרבה, הפצצות האלה. אז אני הייתי בחור בריא, אז סחבתי את זה על הגב, מה לעשות. כן. כמה? אני יודע את מי אני... אז... אז מי קרבות מביאו שאתה תספר? ונקבל את ההצעה שלו, בפעם הבאה. אוקיי. בסדר, אז רגע, אז אני אספר רק על ה... תראה, אני מדבר על זה שהיינו נוסעים בדרך כלל עד טבריה. והיינו נוסעים עד טבריה. אני בדרך כלל, רוב הליוויים שאני עשיתי, זה היה בתוך האוטובוס. אבל היו נסע מלפנים בדרך כלל, מכונית אחת שהיה לה משהו כדי לפתוח מחסומים. כן. ובסוף הייתה גם מסעית. אז שם היו גם כן כמה חיילים שם וכמה בהתחלה. ואנחנו בתוך האוטובוס להגן על הנוסעים. אבל כאמור, ברגע שהיינו מגיעים לראש פינה, היינו מסתירים את הרובים מתחת לספסלים של ה... זה כי הבריטים היו נכנסים לבדוק. גם דבר מעניין שעשינו בדרך, היינו זורקים כדורים מהמכונית. משום מה? זה היו כדורים שהיו, מי שהיה יורה בהם, הכדור היה מתפוצץ להם בפנים, בתוך הרובה. זה היה זיוף. זה נראה כמו כדור של רובה רגיל, אבל, והיות וכדורים עלו כסף, אז הערבים היו אוספים. אבל אנחנו, היינו עוברים מקום שאנחנו יודעים שיש שם ערבים, זורקים כמה כאלה. וזה אחר כך התברר לנו שבאמת הם נפצעו מהדברים האלה. עכשיו, היו גם מקומות שידענו שהערבים מחכים לנו, בעיקר לפני טבריה. כשאתה מתחיל לרדת לכיוון עמק, העמק שנמצא שם, הקיבוץ הידוע שיגאל אלון היה חבר בו. גינוסר. גינוסר. אז כשמתחילים לרדת שם, אז שם הערבים תמיד היו מחכים לנו, כי היו המון סיבובים, אתה נוסע לאט, וגם הם יכולים לראות מלמעלה. עלינו. אבל אלה היו המקומות הבעייתיים. שאר המקומות הסתדרנו לא רע עם הדבר הזה. זה מה שאני יכול לספר על הסיירות. כן, בבקשה.
אני אומר... זה מה שאתה יכול לספר. כן, אני לא רוצה, אין פה מה להעריך.